אז שלום שלום, ובמקרה שלנו בוקר, בוקר אור ובוקר טוב עד כמה שניתן בימים אלו. ונעים מאוד, אני לידור האלה, ואני שמחה לארח הבוקר הזה בפודקאסט שאני תמיד אומרת, זה השם הזמני שלו, על ציר הרוח, רווחה ורווח, אבל נראה לי שהוא כבר מתיישב על זה כשם קבוע, את יעל עיני. ודעת, אני תמיד כשאני מראיינת מי שאני, החיבור שלי זה מה הסיפור האישי שלי, איפה אנחנו התחברנו, ואני חושבת שאני את השם שלך שמעתי במשך הרבה מאוד שנים. יש לנו גם חברה משותפת יקרה לליבי, עדי פז, ואני חושבת שכשהתחלתי להיכנס לעולמות של הקונסטלציה, אז שמעתי עלייך בהקשרים גם של קונסטלציה ובמיוחד על עבודה סביב כסף. וזה ככה מה שככה סקרן אותי, וגם הייתה לי הזכות לארח אותך בכנס המשותף שלנו שעשינו פה, מדברים על כסף, או בואי נדבר על כסף, וממש שמחתי. אני יודעת שהיום את, לפני שאני אציג אותך ככה באופן פורמלי וגם אתן לך להציג את עצמך, אז את בין המטפלות בקונסטלציה, ובאופן ספציפי פיתחת, ויש פה חתולה שהיא תמיד חלק מהקונסטלציות, אז פיתחת ממש שיטה מיוחדת שאני מתעסקת עם קונסטלציה קרמטית, שזה ככה בתוך ה... ושאת היום לא רק עובדת עם הקהל הישראלי, את גם הפכת להיות מנחה בינלאומית, והספר שלך רואה אור באנגלית ממש בימים אלו. אז אני יודעת גם שהרקע שלך מבחינה מקצועית הוא מאוד מאוד מגוון, הוא גם מאוד קונבנציונלי, כאילו במסלול של תואר ראשון ותואר שני, בעולם הריפוי והטיפול, וגם באמת כלים מהעולם של עבודה רגשית ונפשית ופסיכולוגית וגם רוחנית. אז אני אזמין אותך קודם כל להציג את איך שאת אוהבת להציג את עצמך לקהל או לקהילה שלך, ואז אנחנו ככה נצלול לתוך הרעיון. האמת היא, קודם כל, היי, אני יעל עיני, אבל כאילו את מדברת על, את מכירה אותי, ואני רוצה להגיד לך שאני מכירה אותך המון שנים, עוד כאילו מבחינתי צחוק זה את, ויש לי איזה פוסט שאני לא זוכרת איפה פרסמת, אולי פייסבוק, לא יודעת מתי, שנפלת ושברת רגל ולקחו אותך על אלונקה ולא הפסקת לצחוק. והם היו בהלם ואמרת, זה לא שזה לא כואב, אבל צחוק זה מרפא. כאילו, אני ממש זוכרת את הפוסט הזה. אז אני לא יודעת מתי זה קרה, אבל אני מכירה אותך המון שנים. פתאום, תוך כדי אני גם נזכרת שנכון, זה היה את שנסעת עם ג'ודי קלה, והיא באוטו, נכון, זה, נכון, נכון, שהיא כן, שרה באוטו, כל והיא שרה לך הדרך. כל הדרך. כזה. אוקיי. אז נכון, אז אני מכירה אותך כבר שנים, ומבחינתי זו ממש זכות להיפגש ולהיות בפודקאסט שלך. אז מי אני? אז כמו שאמרת, אני מורה ומנחה לקונסטלציה משפחתית. אני מפתחת שיטה שנקראת קונסטלציה קרמטית, שבעצם היא שילוב של שני דברים, היא שילוב של אלמנטים מתוך הקונסטלציה המשפחתית, לא את העקרונות, אבל כל מיני אלמנטים כמו ייצוג ועבודה מערכתית, לתוך עבודה נשמתית. זאת אומרת, קונסטלציה משפחתית עוסקת באבא, אימא, סבא, סבתא, העברה בין-דורית, מה קיבלתי בירושה מודעת, לא מודעת, וקונסטלציה קרמטית עוסקת מסע הנשמה. גלגולים קודמים, שיעורים נשמתיים, הסכמים נשמתיים, כל הדברים האלה שגורמים לי גם לבחור את המשפחה שלי וגם להתנהל בעולם הזה כמו שאני מתנהלת. ובאמת השילוב הזה בא מתוך זה שאני, כשהתחלתי לפתח את זה 15 שנה כבר בעולם הרוח. מרפאה אנרגטית, מתקשרת, כל הדברים האלה ככה התכנסו להם לאיזו יכולת לייצר מתודה, שבכלל כשעשיתי את זה לא ידעתי שאני מפתחת שיטה, לא היה שם כאילו, כן, אני רוצה לפתח שיטה, בואו נראה, אלא פשוט, באמת חקרתי כל מיני דברים שנורא עניינו אותי, ואז יום אחד מישהי באה ואמרה, וואי, את יכולה ללמד את זה? ואז ככה הסתכלתי אחורה על השנה האחרונה שהתעסקתי בלחקור את הדברים, אמרתי, וואו, יש לי ממש מתודה, כאילו כזה.
ובעצם ככה נוצרה הקונסטלציה הקרמטית ממרחב שחקר להנאתו, דרך פתאום באמת להבין שיש פה משהו ואת זה להתחיל לפתח. מדהים, זה מדהים, זה, אני ככה יודעת, זה רק שני סיפורים על החיבור בינינו, אז שמתי לב איך אני, שם יש, היה עלה טריגר, לא על הצחוק, זה נכון שבאמת לא שברתי את הרגל דרך אגב, נקעתי אותה, אבל הייתי תקועה, לא יכולתי ללכת, ובאמת הם העלו אותי, אבל זה ישר זרק אותי למשהו שצרחתי שם על האלונקה, אמרתי, אימא, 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 אז הם אמרו לי, אימא לא פה, לא תעזור לך, אמרתי, לא עזרה בחייה, וגם לא עזרה, לא תעזור אחרי מותה, אז כאילו נזכרתי בדבר הזה, ובאמת, רק להגיד לקהל, כאילו, אני הוצאתי את הצחוק מהעסק, אבל אי אפשר להוציא את הצחוק ממני, אבל כן, זה אחד הכלים שהצילו אותי בילדותי, אחר כך הפכו באמת להיות לסמל בסחרי ולמקצוע, ועד היום זה כלי, אבל זה לא, זה כבר ממש לא המיקוד, ותכף נדבר, כי אני בטוחה שיהיו פה הרבה דברים שהם מעניינים בחיבור בין ה... באמת, כי אני שוב מקשיבה לך, וככה כשקראתי הבוקר, אמרתי, אני חייבת לבדוק מה הרקע המקצועי שלך, כי אף פעם, זה לא מעניין אותי. אבל אמרתי, אני מעניין באמת מאיפה כל הדבר הזה התפתח, ואמרתי, לגמרי על הציר של רוח, כלים רוחניים, כלים רגשיים שקשורים לרווחה שלנו, וגם כלים של עבודה עם חומר וכסף, ושאת שמה את זה, ואני חושבת שאת בין המטפלות הראשונות שבטח דיברה על זה, ושמה את העבודה הזו על כסף. בתוך תהליכים טיפוליים. והסיפור עם הסיפור עם המכונית, בשביל פריקית של שליטה כמוני. אנחנו היינו פה ביוקנעם, יכולתי מהר מאוד להגיד אני חוזרת הביתה, ואמרתי וואלה, להתמסר לדבר כזה ולתת באמת לרוח ולשירתה של ג'ודי להסיע אותנו הלוך ושוב. כשאני זוכרת אותה, שחנינו בחזרה בחיפה, ואומרים, עכשיו אנחנו מפקידים את זה בידי המכונאים הארציים, אז באמת הייתה חוויה מאוד מאוד יוצאת דופן, גם בשבילי כאילו להתמסר למקום הזה. מעניין אותי, בעצם כאילו, יודעת, אני תביא, בוא נלך שנייה אחורה למסע הגיבורה שלך, עוד לפני שכל הדברים יודעת, כל ה-lived experience, וכל הכישורים, וכל הכישרונות, וכל הלימודים, הפכו בסופו של דבר, ודרך אגב, אני מאוד מסכימה וטוב שאמרת את זה, ששיטה לא מפתחים, השיטה מתפתחת ומגלים אותה, בדרך כלל מחברים את הנקודות לאחורה. איך הובלת לתוך כל הדבר הזה? מה, כאילו, מה במסע, כאילו, כמה נקודות, נגיד, במסע הגיבורה של חייך, שהם רגעים מכוננים של כזה אז ואז ומאז? וואי, יש המון, אז אני לא, לא, אני חושבת רק על זה אפשר לעשות סדרת פודקאסטים, אבל לגמרי. אני תמיד מספרת, אני בכלל, אני אגיד את זה ככה, אני בגיל 14 בערך, בין 14 ל-15, מי שהצילה לי את החיים, פשוטו כמשמעו, הייתה פסיכולוגית מדהימה, שלצערי אני לא זוכרת את השם שלה, כי הייתי מתבגרת שלא אכפת לה, ברחובות. פשוטו כמשמעו, כאילו היא הצילה לי את החיים, אני לא בטוחה שאם לא הייתי פוגשת אותה, אם הייתי פה היום. וזה עשה לי מיינד שיפט אני רוצה ללמוד פסיכולוגיה. ולמדתי והייתה לי תעודה, בסדר, אבל לא בשביל להיות פסיכולוגית. וכשהגעתי לצבא גיליתי שיש מקצוע כזה שנקרא ייעוץ ארגוני. וזה היה וואו, כאילו בכלל לא ידעתי, לא שמעתי על זה קודם, וזה היה מדהים כי פתאום אמרתי, רגע, אבל באמת הרבה יותר מתאים לי, אני בן אדם של תהליכים מהירים, של בוא נתקתק את העסק, כאילו אין לי באמת סבלנות לשבת עכשיו שנתיים ולשמוע את הבן אדם חוזר על עצמו, כאילו הוא כזה. ואז באמת הלכתי ללמוד תואר ראשון, פסיכולוגיה וניהול. הלכתי לעבוד בחברה לייעוץ ארגוני, כאילו, כמזכירה, אבל זה מין כאילו להיכנס מהדלת האחורית, כי אני בן אדם מאוד מאוד, או לפחות הייתי בן אדם מאוד מאוד מתוכנן, הייתה לי תוכנית חומש ל5 שנים, וכאילו כזה, ואז הגעתי לחברה לייעוץ ארגוני. ומהר מאוד הבנתי שלא. זה לא איך שאני רוצה שחיי ייראו. לא ככה. ואז נשאלה השאלה,
מה כן? כי בעצם אני מתכננת את זה כבר איזה... את יודעת, אני בצבא רציתי את זה, עשיתי שיפור בגרויות בשביל זה, למדתי תואר ראשון, פסיכולוגיה וניהול בשביל זה, אז כאילו, מה? ואני חושבת, זה היה הרגע הכי מכונן בחיים שלי, כי בעצם הבנתי שיש בחיים הרבה יותר, רק אני לא יודעת מה הם. זה היה פעם ראשונה, אני חושבת, שהראש שלי נפתח ל... לא הכל באוניברסיטה, יש עוד אופציות וזמן לחקור. ואז הלכתי וחקרתי, ומתוך החקירה והחיפוש האישי הגעתי להילרית ומתקשרת. אני כן אגיד שככה חלק מהמסע גם כתוב פה בספר, שזה הספר שגם תורגם לאנגלית, לצאת ממעגל הקרמה. והיא אמרה לי, תראי, יש שתי אופציות. אופציה אחת, שחייך יישארו כמו שהם, כאילו כזה, ואופציה שנייה זה שתלכי לטיפול אנרגטי, או גם הציעה או אני, או הומואפתיה, ותעשי שינוי בחיים. ואז עשיתי מה שכל בן אדם שפוי ובר דעת עושה. אמרתי, אני לא רוצה שינוי. כאילו. מה פתאום, מי רוצה שינוי, זה מלחיץ. ואני חושבת שלקח איזה חודש, חודש וחצי או משהו כזה, ואמרתי, לא, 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 I do not like my life. וחזרתי אליה, וההילינג שינה לי את החיים. עכשיו, הוא שינה לי את החיים בשתי דרכים. גם, אני מאוד בן אדם של, אני כאילו רוחנית, אבל מאוד פרגמטית. תוצאות. תני לי תוצאות, אל תקשקשי איתי קשקושים. וראיתי אחרי 3 מפגשים איתה, אני התנהגתי אחרת. כאילו, וואו, את יודעת, הייתי שנתיים בטיפול פסיכולוגי ולא התנהגתי אחרת, ועכשיו אני... ההילרית הזאת, אני בכלל לא עניינתי אותה. כאילו, אפשר היה לדבר על פוליטיקה, על הילדים שלה, על... כזה, לא, שום שאלות של מה קורה איתך, איפה זה פוגש אותך, כלום. היא באה, היא שמה ידיים ב3 מפגשים, וכאילו, רגע, אני מתנהגת פיזית, אני רואה את עצמי מגיבה לדברים אחרת, כאילו, וואו, משהו פה קורה. זה היה, בשבילי זה היה mind blowing. ובאמת, זה 3 חודשים אחרי שהתחלתי את הטיפול אצלה, הייתה לי חוויה, אפשר לקרוא לזה מיסטית, שאנרגיה יצאה לי מהידיים. כאילו, בלי שהלכתי ללמוד הילינג או משהו כזה, בכלל, זה לא היה... כאילו, כבר הבנתי שאני רוצה להיות מטפלת. ושהכיוון שלי הוא כן אחד על אחד, ולא נגיד קבוצות, או בטח לא ייעוץ עסקי, או דברים כאלה, אבל לא... או ייעוץ ארגוני. אבל לא ידעתי איזה מין מטפלת ומה, כאילו הכל היה פתוח עוד. ואז 3 ימים כל ערב זרמים בידיים, וכאילו יום ראשון, אוקיי, יום שני, כאילו אחרי יום שני התקשרתי אליה, אמרתי לה, טוב, הבנתי, אנרגיה, מה אני עושה עם זה? ואז היא אמרה לי, אם יוצא תשלחי, ואני כזה, למי? מה? מה זה לשלוח? סבתא שלי הייתה אז מאושפזת, אז פשוט שלחתי לה. זה לא, אני לא יודעת להגיד אם זה עזר לה או לא, היא הייתה בקומה ובעצם לא התעוררה מזה ונפטרה חצי שנה אחר כך, אבל כאילו זה נתן לי איזושהי תחושת משמעות. אבל זה היה מין, זה כמו מסר מהיקום, אוקיי, זה, יש לך אנרגיות בידיים, עכשיו תלמדי מה לעשות איתם. וזה היה המקום של הלכתי ללמוד כל מיני שיטות אנרגטיות, ובעצם פתחתי קליניקה של טיפול אנרגטי, שלאט לאט גם זז לכיוון היותר טיפול רגשי ואנרגטי. זאת אומרת, למדתי טכניקות של עבודה עם טראומה, סומטיק אקספיריינסינג. והתואר השני שציינת, אותו עשיתי כי כל הזמן היה לי קול בראש שאמר, את חייבת תואר שני, את חייבת תואר שני. חייבת תואר שני, למרות שהמציאות בכלל לא חייבה אותי תואר שני. אני חושבת שיש מישהו במשפחה, בשורשים שלי, בשושלת שלי, שנורא הפריע לו שאני בלי תואר שני.
ואז הלכתי ללמוד תואר שני. מבחינתי זה יכול היה להיות תואר שני במדעי הדשא, רק בשביל התואר השני, אבל הלכתי ללמוד תואר שני בייעוץ משפחתי. זה הלם גם את ההתמחות שלי בעבודה עם הורים. ובאמת כשסיימתי את התואר השני, כאילו נוצר אצלי שקט. זאת אומרת, זה כמו להגיש מנחה לאבות אבותינו, אז זה היה, הגשתי את המנחה, עכשיו הם ישנים בשקט, אף אחד מהם לא רוצה שאני אעשה דוקטורט, תודה לאל. כזה, אבל זה היה ממש, פשוט הבנתי שכדאי שאני אעשה תואר שני במקום המון טיפולים למה אני לא צריכה תואר שני, כי אני, במקצוע שלי זה לא באמת נדרש. אבל כן, לכן יש לי את התארים. אני עדיין אוהבת מאוד לקרוא מאמרים ומחקרים, בעיניי זה מאוד חשוב ומפתח לנו את התודעה, אבל זה הסיפור הקונבנציונלי לצד הסיפור הרוחני. אני יותר. את ציינת בעצם, אני הולכת דווקא למפגש שלך עם המטפלות. גם המטפלת הראשונה בגיל 14, שהיה מאוד אהבתי את המרדנית, שעד היום החלק הזה לא זוכר אפילו את השם של המטפלת, אבל איזשהו מפגש שהוא באמת מציל חיים, כמו שאת אומרת, זאת אומרת שאת לא היית פה היום. אז זה שינה שמה, אז זה מעניין אותי רק אם מתאים לך להגיד משהו על הבחירה שלך בחיים, לעומת המקום הזה, וכולל עם ההילרית, אני לא רוצה שינוי, אבל מעצם המפגש איתה מתחולל איזשהו שינוי מאוד מהותי ומשמעותי בתוך החיים שלך, שבעצם גם מוביל אותך, זאת אומרת, הייתה בחירה בגיל 14, הצילו אותי, אני רוצה להציל אנשים אחרים, או לטפל בהם לפחות. המפגש עם הפסיכולוגית היה לי נורא מעניין. קודם כל, אני חושבת שהייתה איזושהי דמות אימא מתקנת, היא באמת הייתה נורא מאוד מבוגרת, כאילו אולי סבתא כזאת אפילו. היא עשתה משהו שפסיכולוגיות לא עושות, היא ביום הולדת שלי נתנה לי מתנה. וידעתי כבר אז, ידעתי שזה משהו שהם לא עושים, זה היה לי נורא מרגש. אני חושבת שזה היה פשוט פעם ראשונה. כשאני נכנסתי אליה, הלכתי אליה כי בעצם הם לחצו עליי במשפחה, אז כאילו עשיתי טובה להם. וכשנכנסתי אליה, הדבר הראשון שאמרתי לה זה היה, באתי כי לחצו עליי, אני לא מאמינה בפסיכולוגים, ולא נראה לי שאני אשאר. והייתי איתה 3 שנים. כאילו, אני חושבת שזה שהיא לא נבהלה ממני, אז זה היה מאוד מהותי, וגם כשישבתי אצלה, אני חושבת שבדיעבד שאני, תוך כדי שאני מדברת איתך, אני חושבת שאצלה הבנתי כמה אני רפלקטיבית. זאת אומרת, הייתי אומרת דברים, וכבר אני הייתי קולטת, והייתי אומרת, או, פרויד היה אומר את זה, כאילו, כזה, ואני מדברת איתך על ילדה באמת 15-16, זה לא אופייני, אבל זה שידעתי בעצם, להיות כאילו הפסיכולוגית של עצמי כשהייתי אצלה, אני חושבת שזה עורר בי את הרצון להיות מטפלת, כי ראיתי כאילו שאני יכולה להיות היא באיזשהו מקום כזה. ואני בכל זאת אתעקש על העניין של הבחירה, כי את מדברת הרבה פעמים על בחירת הנשמה, אז אם את חושבת על יעל בת ה-14, מי זה זאת שלא רצתה להיות פה ומי זה זאת שבחרה להישאר? בעזרת זה שהיא כן קיבלה גם איזה כאן. רב בטוח וחוויה מתקנת ומקום תראי, שלא נבהל ממך. זאת שלא רצתה להיות פה הייתה זאת שסבלה מהחיים, שסבלה מהסביבה וסבלה מההורים שלה ולא היה לה. את יודעת, התחלנו לפני, כי זה אמרת, אין לי באמת מרחב בטוח. כי אם יש עכשיו אזעקה, כאילו, אין פה באמת, אין פה ממ"ד, המקלט לא משהו, לי לא היה מרחב בטוח. והייתי בכמה מרחבים, הייתי בפנימייה, אני באה מקיבוץ, הפנימייה לא הייתה מרחב בטוח, הקיבוץ לא היה מרחב בטוח, הבית שלי לא היה מרחב בטוח, אז כאילו, כששום מרחב שאת נמצאת בו הוא לא בטוח, למה לחיות? כאילו, מה הערך והמטרה של החיים? אני גם חושבת שליטול את החיים זה משימה מאוד קלה. כאילו,
זה היה קל, זה היה נגיש. ואני חושבת שהיא נתנה לי אופציה אחרת להתמודד עם החיים, כי לא היו לי כלים, לאף אחת מאיתנו לא היו כלים אז, בואי. זה לא היה תקופה של בוא ניתן כלים לילדים, ואני כן חוויתי פסיכולוגים קודם, הם היו א', מזעזעים, ב', הם היו של המערכת. ואני מראש לא סמכתי על המערכת, זאת אומרת, לא על הפסיכולוג של הקיבוץ, שלא יגיד כלום בקיבוץ, כי בעצם מי שמשלם לו זה הקיבוץ, ולא על היועצת של בית ספר. זאת אומרת, ואני חושבת שהיא הייתה הדמות הראשונה שכן, הקיבוץ שילם לה, אבל היא גרה ברחובות, כאילו, דודה שלי מצאה אותה, זאת אומרת, זה לא בא מהקיבוץ, כאילו, אז משהו שם היה יותר יכול לקבל, והיא לא פחדה ממני, היא לא... אני לא זוכרת איך היא הגיבה, אני זוכרת שהיא לא פחדה ממני, וכאילו נתתי לזה איזה צ'אנס, וממש הרגשתי תוך כדי, אני זוכרת איזה פעם אחת שיצאתי ממנה, כאילו יש לי המון חומות, וכשאני יוצאת ממנה עוד לבנה נופלת. ותחשבי שזו לא מחשבה שאופיינית לילדה בת 16-17. אז היה בה משהו שהחזיר לי את עצמי, לעצמי, או נתן לי את עצמי אפילו. ולכן אני חושבת שגם באמת יש בדבר הזה משהו שהניע אותי למקצועות הטיפול אחר כך. כאילו, כי לפני זה אני רציתי להיות מעצבת פנים כמו אלקסיס מדיינסטי, כאילו מי ששואלת, זה מה שרציתי להיות. זה מעניין שאת אומרת, על כמה דברים שככה אני כאילו מקשיבה לך בקשב רב, אני אתחיל מהסוף, שחשבתי, כשהיו שואלים אותי בילדות, זה היה או וטרינרית, שזה לעולם הטיפול, או מעצבת, ולא היה ברור מעצבת גרפית או אדריכלית, אבל הסתובבתי, או כאילו זה היה, או עיצוב פנים, זה היה המחוזות. אני כן רוצה, אני עושה לנו כזה, נו, כזה אסטריקס, כזה הערה. על הנושא שאת אמרת, כשאני אמרתי אין פה מרחב בטוח, הבית לא בטוח, חדר המדרגות לא בטוח, This is the story of my life. כאילו, ועד היום יש לי, אני כאילו מקשיבה לך, ואני אשאל על זה בהמשך בהקשר של כסף. כי, ואת יודעת, ובעבודה הסומטית, הרי הביטחון לא נמצא בחשבון הבנק, הוא נמצא בגוף שלנו. והחוויה הזאת של לבוא, שאני כל הזמן מרגישה שאין לי קרקע מתחת לרגליים או אין מקום בטוח בתוכי, מה זה עושה בעצם גם למערכות היחסים שלנו עם כסף. אבל אני חוזרת עכשיו שנייה גם לפסיכולוג, לומר כמה דברים. קודם כל, אצלה נשארת 3 שנים. ומעניין אותי, כי באמירה בהמשך שלך אמרת, אני לא מעניין אותי לשבת עם אנשים לדבר איתם 3 שנים, אני רוצה גם תוצאות מוחשיות ואני רוצה יחסית להביא אותם לשם בזמן קצר. אז מה עזר לך בעבודה שאת עושה לראות איך אפשר, האם זה באמת לקצר תהליך או לעבוד עבודה יותר מדויקת שמאפשרת לתהליך להיות יותר קצר? אז אני אגיד, קודם כל, אני כבר לא בת 20. ההילרית שהלכתי אליה, העבודה אצלה זה 3 מפגשים, כאילו זה מין 3 מפגשים שבוע אחרי שבוע, זה 3 שבועות, ואחר כך תבואי לתחזוקה פעם בחודש. ובאמת אחרי 3 מפגשים ראיתי שינויים, כאילו זאת אומרת, וואו. וייעוץ ארגוני הוא, בוא נגיד שגם ייעוץ ארגוני, היום אני יודעת, יכול לקחת תקופה, אבל זה היה מין כזה, אני מייעצת לך, תעשי 1, 2, 3, כאילו, ונגמר הסיפור, נכון? כאילו, אני הרבה יותר כזאת. לקח לי המון שנים, דרך אגב, להבין בכלל שכבן אדם אני הרבה יותר כזה. וכמטפלת בתחילת דרכי, זה היה אצלי. 3, 5 מפגשים. אני אגיד שגם היום כשאנשים מתקשרים, אני אומרת על הרבה דברים, כי אנשים באים נקודתית. אז יש לך בעיה סתם, אני אחזיר עם כסף. מהמם, כאילו, בין 3 ל-5 מפגשים, אני מניחה שתראי שינוי. לא צריך עכשיו 3 שנים. אבל למה אני אומרת מאז? כי אנשים מגיעים ויש להם, קודם כל יש דברים
אני לא רוצה להגיד שכסף זה לא עמוק, אבל יש דברים עמוקים כמו נגיד חרדה חברתית או חרדה בריאותית, שהם יושבים על כל כך הרבה דברים, שזה תהליכים שלוקחים הרבה יותר זמן. אז היום אני עובדת עם דברים שהם תהליכיים, שהם כן לוקחים יותר זמן. העניין הוא שעדיין אני אבוא ואני אגיד לבן אדם, אם אחרי 3 או 5 מפגשים איתי אתה לא רואה שינוי כלשהו, אני לא המטפלת הנכונה. זאת אומרת, אני כן מצפה לראות הקלה, שינוי, התנהגות אחרת, כי כל התהליכים שאני עוברת, מעבירה, הם תהליכים שמייצרים שינוי התנהגותי או התייחסותי למשהו. אז אם זה לא קורה, אני לא המטפלת הנכונה. אבל עדיין, ואם זה כן קורה, עדיין יכול להיות שכן היום כבר נהיה. אני גם אגיד שגם כשאני מדברת על מי, נגיד, יש לי מטופל בראש, הוא כבר 3 שנים איתי, אז זה התחיל מכל שבוע ועבר לכל שבועיים, ועבר ל3 שבועות ולחודש, ולכשאני צריך אני בא. זאת אומרת, זה לא עכשיו כל שבוע, כל שבוע, נהפוך הוא. כל הרעיון שלי זה לאפשר לתת לבן אדם כלים שהוא יוכל לבד. אז אז זה זה, הדרך. כאילו כשאת מדברת על זה, אז אני כאילו עולה לי כל הגופים, כי האם הרוח, זאת אומרת ברמה הרוחנית, כמה הדברים יכולים לעבוד אולי יותר מהר ממה שהם יכולים לעבוד בחומר היותר, כאילו היותר דחוס, מעניין אותי לשמוע ממך מה את חושבת על זה. מעניין אותי, תראי, את יודעת, אני אומרת, הכסף מחזיק סיפור הרבה יותר עמוק, הכסף הוא רק הסיפור כיסוי שיכול להיות למשהו כמובן הרבה יותר עמוק. הרי אני אמרתי, איך זה יכול להיות שאני מגיל, עד גיל 40 הייתי בת יענה, לא עניין אותי, אני רוצה להציל את העולם וכסף לא מעניין אותי. אבל התחלתי מסעות על בכל הרובדים, גם תודעות שפע ותטא הילינג, וכל מיני עבודות רוחניות, ועבודה נפשית ורגשית, ועבודה עסקית, וכאילו זה המצב לא הלך ונהיה יותר טוב, הוא רק נהיה יותר ויותר ויותר חמור, ולא הבנתי למה, עד שכאילו לא הבנתי, עד שלא נתקלתי בקשר בין טראומה לכסף, ושמה התחיל להשתנות. עכשיו, מה שאת אומרת פה, אני אומרת לאנשים, המצב שלי בבנק גרוע, אני הרי בפשיטת רגל, אבל אני כן רואה שינויים מהותיים ומשמעותיים בהתייחסות שלי, בתפיסות שלי, באופן שאני פועלת, ואת זה אני, את הפירות האלה אני כבר קוצרת, כאילו זה לא שאני לא קוצרת, אבל כאילו עדיין יש איזושהי, בטח חלק שבי וגם חלק שבסביבה שאומרת, אבל אין כסף בחשבון הבנק, אז על מה את מדברת? אז גם מעניין אותי לשמוע ממך, כי ברור שיש פה טראומות ושחזורים, והשד יודע מה עוד מהבין דורי ומהגלגולים, ואת יודעת, במשפחה אצלנו יש קשר בין טרגדיות לכסף. אחד מיליונר שהתרסק אל מותו, ואחד שנגמר לו כסף והתאבד, אבא שלי ואח שלי, כאילו, וגם בדורות קודמים יש... אז אני כבר רוצה, כאילו, אם זה שני סיפורים שאת מביאה, אז אני אומרת, אז מי רוצה כסף? כאילו, כי בסוף הוא מוות טרגי. אז כבר אני אגיד לך, אני לא יודעת, אני מניחה, כי אני קצת מכירה אותך, וגם התחלת, כאילו, אז אני יודעת שגם עשית קונסלטיבית, אבל באיזשהו מקום, אם אני באה עם סיפור כזה, אני אגיד לך, כאילו, מי רוצה כסף? כאילו, כי אם אני אהיה מליאני, אז אני אתאבד, ואם אני אאבד את מה שיש לי, אז אני אהיה כמו, כאילו... כן. אחי היה מיליונר שהתרסק אל מותו בתאונת מטוס, ואבא שלי היה זה שנגמר לו הכסף והתאבד. כן, אוקיי, אז בדיוק, אם נגמר הכסף, אז דרך אגב, בא לי להגיד, אז הנה את חווה עכשיו תיקון. כי נגמר הכסף, ואת חיה. לא רק שאת חיה, את מדברת את זה, זאת אומרת... אבא שלך, אני מניחה, לא מכירה שהייתה שם בושה. לגמרי, אף אחד בכלל לא ידע מה מצבו, כן. הנה, והנה פה יודעים מה מצבך. זה כבר סוג של תיקון. ואז אני אגיד רגע נשמתית, בא לי לשאול אותך כמה זמן את צריכה לתקן את זה. זה מה שאני אומרת, כן, זאת השאלה. אבל זה, טוב, בשביל זה נפגשנו. לא, אני צוחקת. אבל זה שאלה. כמה זמן אני צריכה לתקן את זה? כאילו, זאת אומרת, הנה, הורדתי את מעטה, אני כמו אבא שלי.
היה לי, לא משנה כמה שהיה לי, אני מוגדרת בפשיטת רגל, אין בושה. אני משתפת, אפילו, כאילו, זה פתוח לכולם, גם את יודעת, גם לשתף אז, לשתף היום, אני, כאילו, אנחנו ויראליות כרגע. ואז השאלה הנשמתית, איפה שאני מביאה את לצאת ממעגל הקרמה, באמת זה כמה זמן? כמה זמן את צריכה לתקן את הסיפור הזה? ואז אני לא יודעת אם זה קשור או לא למקום הזה של באמת, אחיך אמרת היה מיליונר? כי היה מיליונר שהתרסק אל מות אביו. שהתרסק, בדיוק. ואז רגע, האם יש שם פחד? או, וגם אני לא יודעת מה עוד יש בשושלת. אני תמיד מספרת, אחד הרגעים המכוננים אצלי עם כסף, זה כשסיימתי את לימודי הקונסטלציה, חברה שלי עשתה סדנת שפע, ואמרתי, אני באה לפרגן לך. עכשיו, הסבא רבא שלי, יליד גרמניה, בא ממשפחה של מליינים. יש מצב שבימינו זה אפילו היה מיליארדרים. אבל השפל הכלכלי, הוא הצליח לצאת מהשפל הכלכלי ישר אל הנאציזם. והנאצים, מה שהם עשו זה לא נתנו ליהודים הלוואות, לא נתנו כלום. עכשיו, הבית אופנה, היה לו בית אופנה בין הגדולים ביותר בברלין ובין הגדולים ביותר באירופה. הבית אופנה היה כאן, הרייכסטאג היה כאן. כאילו אותו רחוב, הייתי שם בברלין, זה כאילו ככה. אז אני חושבת, לא לגמרי סגורה מה הסיפור, אבל הגיעו לישראל, באמת בדקה ה-99, למושב נהלל. ואז אני מסתכלת ואני אומרת, רגע, עכשיו, הסבא רבא של הסבא רבא שלי היה עני מרוד, באמת, זה נקרא סמרטוטר, הוא היה הולך ברחובות ומוכר סמרטוטים, בדים כאלה, שהפך למולטי מיליונר הזה. אז יש אצלי מישהו שיודע לעשות כסף בשושלת. וואו. אז בסדנת שפע הזאת, ששרון כהן היא מחולון, היא עשתה את זה, עמדתי מול סבא רבא של סבא רבא שלי, ואמרתי לו, אני רוצה את מה שיש לך. דרך אגב, זה לא היה רק מבחינת כסף, או זה בכלל לא היה מבחינת כסף, זה היה יותר, הוא הקים אימפריה. הוא היה חדשני, הוא הביא לגרמניה דברים שלא היו שם קודם, כאילו, אני רוצה את זה גם. ואני ממש זוכרת את הנציגה שייצגה אותו, לוקחת ייצוג ומביאה לי, ואני לוקחת בחזרה את הייצוג, ושני דברים קרו לי אחרי הסדנה. משהו כמו איזה שבועיים קודם, אפרופו אמרתי לך שאני אוהבת לראות קונקרטיזציה, משהו משתנה. שבועיים קודם, כאילו אחרי זה, פתחתי לראשונה בחיי דוח אקסל, ואמרתי, טוב, בוא נתחיל לרשום הוצאות והכנסות. רק שתביני, אימא שלי מנהלת חשבונות, היא חופרת לי, כאילו מהיום שאני שכירה אפילו לעשות את זה, חמי רואה חשבון. כאילו, אני יודעת שזה מה שצריך לעשות, וכל הזמן היה לא. ואז פתאום אני מוצאת את עצמי, אני, מרצון חופשי, פותחת דוח אקסל. כאילו, אז כבר אז זה היה, ראיתי שאני עושה משהו חריג לאיך שהתנהגתי קודם. והדבר השני שהיה, זה אמרתי לבעלי, אנחנו נוסעים לגרמניה לטיול שורשים. וזה היה מסע לא פשוט, כי זה התחיל כלהרגיש בגידה בסבא שלי. סבא וסבתא שלי, כשהם הגיעו לארץ, אחר כך הם לא קנו דברים גרמניים, או זה מה שחונכתי, ולא טסים מעל גרמניה וכל מיני כאלה, ואני נוסעה דוך לגרמניה, זה היה קשה.
הייתי צריכה את הברכה של סבא שלי, הוא לא הבין מה אני רוצה ממנו, כאילו, הוא לא היה אכפת לו. רוצה לנסוע תיסעי, אז זה לא זה. הבית אופנה של סבא וסבתא שלי, יש לו בעיניי סיפור מרתק בפני עצמו, כי הוא הולאם על ידי הנאצים, הפך להיות המפקדה של האס-אס איפה שייצרו ציאניד. ואז זה, אם אני לא טועה, זה הפך להיות מזרח גרמניה, והיום, ואז הוא הוזנח לכמה שנים, והיום זה בית מלון של איזה שייח' סעודי. איזה גלגולים, הדבר ממש. הזה. וואו. ואני אמרתי, אני הולכת לישון במקום הזה. ואני נכנסתי לבית אופנה, לבית מלון הזה. זיו הלך, זיו בעלי הלך לשים את האוטו בחנייה, ופשוט התפרקתי בבכי. כאילו, ממש, זה היה, ולא הבנתי למה, אני אומרת, כולה אבן, כזה. אבל עשינו טיול שורשים, היה מאוד משמעותי, וכשחזרתי, הלכתי ליועצת עסקית, ואמרתי לה, שאלה מה את רוצה? ואמרתי, אני רוצה לשלש הכנסות. וזו פעם ראשונה שדיברתי כסף, ולא אני רוצה יותר מטופלים, אני רוצה יותר סדנאות, זה היה אני מכוונת על הכסף. ועשינו תוכנית עסקית שתוך חצי שנה אני אשלש הכנסות, תוך 3 חודשים שילשתי את ההכנסות. וזה כאילו, ואני אומרת, אני מאוד מקשרת את זה לתהליך ההוא שעברתי מול הסבא הזה. וגם מול השבר בגרמניה, המעבר מגרמניה הוא היה שבר משפחתי, אין לי ספק. בא לי להגיד לך, אפרופו הסיפור שאת מספרת, זה שעבדתי רק על צד אחד בשושלת, כאילו יש לי עוד צדדים. זה היה נגיד, זה היה סבא, אבל גם לסבתא רבתא שלי יש את הסיפור שלה, שעליו לא עבדתי אף פעם. ומעבר לזה יש את כל הצד של אבא שלי שלא עבדתי עליו. שאבא שלי מת עם חובות. ככה שאני החזקתי את ה... כאילו בסוף שילמתי מהכסף שלו, אבל אחד הפחדים הכי גדולים שלי היה, אבא שלי נפטר לפני שנה וחצי, היה שאני צריך לשלם את החובות שלו. אז ככה הסיפור המשפחתי שלנו של כסף יכול לשבת על המון דברים, דרך אגב, הוא תמיד יושב על טראומה, וגם הוא לא חייב לשבת על טראומה כספית. לגמרי. תודה שאת אומרת את זה, אני כל הזמן אומרת את זה. תודה שאת מחזקת את זה לגמרי. אני קודם כל, זה מרגש, את יודעת, אני לא מכירה אותך עד כדי כך. סבתא שלי הייתה מעצבת אופנה שכל זמרות האופרה הכי מפורסמות בית המלוכה היו מגיעים עד אליה. היא לא התחילה ככה. שלחו אותה בכיתה ד' לפרנס את המשפחה וללמוד איך לעשות כפתורים, אבל היא הייתה מאוד מאוד מוכשרת ולאט לאט התפתחה. היו לה שני עסקים מאוד מצליחים, אבל בכל הסיפורים זה אובדנים ונפילה. אולי לא הייתה, אחר כך היה, לא יודעת אם זה היה אימפריה, אבל היא חיה בשנות ה-50 במשך שנה בוולדורף אסטוריה בניו יורק כמו מלכה. כאילו, ואז הם הביאו את העסק לארץ, הביאו 5 מכוניות ומכולה, ומשהו שם קרה, שכל המכולה, לא יודעת מה, כל הציוד והבדים התקלקלו בים או משהו כזה. קיצור, אני לא יודעת אם היה באמת, אני זכור לי שהיו שם שתי פשיטות רגל, זאת אומרת שאיבדה את העסק שלה פעמיים. אבל זה, אני רוצה להגיד לך משהו אחר. את מספרת פה על הגירה טראומטית. לגמרי טראומטית. והגירה היא פצע. הגירה היא פצע בכלל. Generational trauma. כן. כן. ואז אם ההגירה מיוחסת לה עוד משהו כמו נגיד, כאילו, הרי את... ההגירה היא טראומטית כי את עוברת לתרבות חדשה, שפה חדשה, התנהלות חדשה. אז כל ההסתדרות מחדש היא בעצמה יכולה לייצר הרבה טראומות. לא תמיד, לא אצל כולם, אבל אצל הרבה כן. תיקחי את זה אם באתי עם איזשהו חלום לפתוח עסק ואני באה עם איזשהו מלאי,
אז משהו משתבש. זאת אומרת, הדרך משובשת, זה אפילו, אני עושה פה איזשהו הקשר, הוא מאוד אינטואיטיבי, את לא חייבת לקחת אותו וגם המאזינים לא חייבים לקחת אותו, אבל אני יכולה אפילו לקשור מזה, אני סקרנית לדעת בת כמה היא הייתה, ולמה שקרה לאח שלך. כי הוא עשה מסע, והמסע הזה נגמר לא טוב. והכל קשור איכשהו עם אמריקה, זאת אומרת, בואו נתחיל ככה, ההורים שלי, סבתא שלי ילידת בולגריה, היא ברחה מהבית להתחתן, היא הביאה נדוניה של כסף כי היא עבדה כל החיים שלה והיה לה, והבן זוג שלה, מי שהיה אבא של אבא שלי, לקח את הכסף שלא בידיעתה ולא בהסכמתה והעביר אותו. אנחנו עד היום לא יודעים את הסיפור האמיתי, אבל היא פשוט קמה, התגרשה, עזבה את בולגריה, עלתה לישראל, לא יכלה להיכנס אל פלסטינה, הגיעה למצרים, אבל שם איכשהו התאוששה ובנתה את האימפריה הראשונה שלה, של הייצוב. ואז היה מעבר לישראל. ובתוך שנה גם הבן זוג שלה, שאבא שלי לא ידע שזה לא אבא שלו, הוא יודע רק אחרי מותו, חטף סטירת לחי ואמר, מה אתה תתאבל, זה לא אבא שלך, כך הוא גילה שיש לו אבא ביולוגי אחר. וואו. ובתוך שנה איבדה גם את הבן זוג שלה וגם ילד. גם אבא שלי איבד את אימא שלי ואת האח שלי. כאילו, אני רואה המון המון שחזורים. מה שכן בשני, תראה, אני עושה המון עבודה כבר אני לא יודעת לאן הגעתי, כולל לפצע המכשפה, אנחנו באמת באיזשהו מסע מאוד מאוד מעניין, אבל משני הצדדים, הנושא של להיות אימפריה ולאבד, או להיות עסק מאוד מצליח, סבא שלי בבולגריה, מהצד של אימא שלי, היה ספק השוקולד לבית המלוכה, הוא היה סוחר, סבתא שלי הייתה מנהלת החשבונות של החנות, למרות שהיא רוצה להיות רופאה, לא משנה, והוא היה במעמד מאוד מאוד גבוה, היו להם שני בתים, כאילו, יש שם היסטוריה של עושר ואובדנים, עושר ואובדנים, עושר ואובדנים, כאילו זה היה... אז זה נורא מעניין, כי את אומרת, אני עובדת על זה כל הזמן. וזה המקום שבו אני אומרת, רגע, כאילו סטופ כדור הארץ. את עובדת על זה, את אמרת, את רואה שינויים, אבל הם איטיים, הם לא מתפתחים, והם גם לא באים לידי מימוש בחשבון הבנק. ואז השאלה שלי היא, למה כנשמה את בוחרת את זה? כאילו, אני מה... רוצה להגיד משהו, בשנה כן. שעברה, אחרי הכרזה על הפשיטת רגל, זו הייתה השנה הראשונה שהצלחתי, אני הייתי תמיד עוסקת מורשה, תוך 8 חודשים חזרתי להיות, עברתי אחורה עוסקת פטורה, חזרתי להיות עוסקת מורשה, לא מהרבה לקוחות, עבדתי חכם ורזה ובשירותי פרימיום, והבאתי את העסק בפעם הראשונה בחיים שלא הייתי בהפסדים, והייתי אפילו באיזשהו פלוס, ובבת אחת, כאילו מינואר משהו נסגר, וזה לא הגיוני, מה קרה פה, חוץ מהמלחמה וכל מה שזה, ברמה של בחיים לא הייתי במצב, תמיד הייתי במצב שאולי לא הכנסתי מספיק, או הכנסתי המון ואיבדתי, אבל למצב שהברז הזה נסגר לגמרי במשך 10 חודשים, כמעט ואין פה עבודה, לא הייתי בחיים, אני אומרת, מה עכשיו אני מתקנת, לאן נכנסתי בכלל? אז יש פה שני דברים, יש פה נאמנות. בא לי לשאול אותך איזה מספר את באחים שלך? אני הבייבי. את הקטנה? מכמה? היינו 3, נדיר שייבדל לחיים ארוכים ב-12 שנה גדול ממני, ודודי היה 8 שנים גדול ממני. אוקיי. אז כאילו שני בנים ובת. שני בנים ובת, ואבא שכל הזמן חיכה לבת. לבת, אוקיי. אחד הדברים שיש דווקא בקונסטלציה משפחתית לא קרמטית שמדברים עליהם זה שכשיש נאמנות נורא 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 גדולה, אז אם לא עובדים על הנאמנות, לא משנה איזה סשן תעשי, זה לא יצלח ולפעמים אפילו יחמיר כי כאילו, כי צריך קודם אני לא רוצה לשחרר את הנאמנות, כי אנחנו לא רוצים לשחרר את הנאמנות מההורים שלנו, אבל לעדן אותה את אומרת באיזשהו עכשיו מקום. משהו מאוד מאוד, שאף פעם לא הסתכלתי עליו ככה, וחשוב להגיד את זה למי שמקשיב לנו גם. אני יודעת, הסיפור שלי פתוח, כי אני יודעת אנשים אומרים לי, ככל שאת מספרת, זה מרפא אותנו, אז אני מספרת. אבא שלי נשאר נאמן לאימא שלו, אבא שלו הגיע לישראל באיזשהו שלב, אמר, אני אבא שלך, אני רוצה ליצור איתך קשר, וסבתא שלי אמרה לאבא שלי, על גופתי המתה, אם אתה... תהיה בקשר עם אבא שלך, אני מנדה אותך
והוא נשאר נאמן לה. אחד הדפוסים הכי נוראים של אבא שלי, זה אם היית מעיזה אפילו לחשוב אחרת ממנו, היית מואשמת בבגידה. זאת אומרת, אז כשעכשיו אמרת נאמנות, אמרתי, וואו, כאילו, מטורף לגמרי. וגם הנאמנות להציג את המשפחה הלא נוצצת מבפנים, נוצצת כלפי חוץ. הרבה כן. שנים עד שאני התמרדתי נגד זה ואמרתי fuck you all, כאילו. אז מעניין כן. שאת אומרת תודה, קודם כל נתת לי כיוון מעניין לעבודה, אבל לא נעצרת בזה, אז אני רק היה לי, רציתי לחזק ש... כן, לא, זה לגמרי, אני הגעתי לשיח על כמה נאמנות היא חזקה, כי דווקא ממקום רפואי של לעבוד על מחלות, ואז לא בהכרח אצלי, אבל כאילו היו ריאקציות. כאילו בקונסטלציה היו ריאקציות, ואז שאלתי את המומחה מספר אחת, סטפן האוזנר, לעבודה על מחלות, על ריאקציות וזה, ואז הוא אמר שזה קורה כי הנאמנות לא נפתרה. זה יכול להיות בשדה, בסשן נראה נורא טוב, אבל יש שם איזשהו אלמנט של נאמנות שלא שמו לב אליו או לא ניתן לו מקום. ואז יש החמרה ולא הטבה. ואז אני שומעת אותך ואני אומרת, רגע, אבל עשית, ואני יודעת שאת גם עושה קונסטלציות משפחתיות, זאת אומרת, יש שם משהו, אז... ואז עלה המקום של הנאמנות. זה קודם כל. וגם אני יודעת שאת גם עובדת רוחנית, זאת אומרת, נשאל, אבל בעיניי מסקרן רוחנית זה... למה הנשמה בוחרת את זה? למה הנשמה בוחרת שיעור כזה על כסף? כזה ארוך גם על כסף. בא לי להגיד לך שאני מאוד מזדהה, אני בסביבות גיל 40, פתאום הבנתי כיוצאת קיבוץ שאין לי הרבה, אני לא יודעת ממש לעשות הבחנה בין 3 שקלים, 300 שקל ו-3,000 שקל. כאילו, זה מרגיש לי אותו דבר, כאילו קשה לי להוציא 3 שקלים כמו שקשה לי להוציא 3,000 שקל, ופתאום הסתכלתי, אמרתי, רגע, אבל זה לא נכון, כי 3 שקלים זה לא 3,000 שקל. ואז הבנתי שיש לי איזשהו שיח עם כסף, ונורא בא לי גם להגיד שכסף ושפע זה לא אותו דבר. ואני מאוד אוהבת לעבוד על כסף. אז זהו, אבל אני רוצה כן להגיד לך שבאחד המסעות שעשיתי, אז את אמרת כאילו, כן, לפתוח את האקסל, אז היום, יום התרגיל באחד הימים היה, תעשי את כל האסטס, את כל ההתחייבויות שלך, את כל הנכסים הכלכליים, כספיים, מה יש לך, מה עוד מעט ברשותך, המינוסים, ההלוואות וכולי. כמובן שיצאתי בדיכאון מוחלט מהסשן הזה, ולמחרת הוא בא ואמר, ועכשיו תחשבי שאת מגישה לרואה החשבון שלך את כל ה... את כל העושר שהוא לא כלכלי, כאילו, החוכמה שלך, הכלים שלך, היצירתיות שלך. ויצאתי מערך סשן שאני מיליארדרית, ואז אמרתי, הפער הזה בין מישהי שהיא כל כך עשירה, ואיכשהו לא מצליחה לעשות מוניטיזציה לכל הנכסים שלה, שהם שווי ערך כלכלי, כאילו זה לא שמה שיש לי לתת לאנשים הוא לא שווה, והוא שווה הרבה כסף, ואיכשהו או שזה נעלם מהר מאוד, מתפוגג מהר מאוד, פתאום קורה משהו ומאבדים את הכל. וגם אני אומרת, איך פתאום אני מתחילה בגיל 60 מ-0 לבנות את עצמי? זה כאילו ה-20, אני בגיל 40, כשהבנתי מה עשיתי לעצמי כלכלית, אמרתי, טוב, יש לך עכשיו 20 שנה לעשות את כל מה שלא עשית מגיל 20 עד גיל 40, ומה שעשיתי בת 20 שנה הזאת זה שהבאתי את עצמי למצב יותר גרוע מאשר... אבל אני כן רוצה להגיד משהו, שזה לא מנותק ממציאות. הרבה אנשים מסתכלים, כן, עשיתי המון עבודה על כסף, כל העבודות האפשריות, ואני ממשיכה. אבל ב-20 שנה האלה, חוץ מילדות טראומטית, היו טרגדיות וטראומות כמעט כל שנה, או בהבדל של שנתיים. זאת אומרת, עדיין החיים שלי היו כאלה שכל פעם חטפתי איזושהי מכה קשה. לא תגידי איזה, כאילו, דיברנו על אחי. אימא שלי גססה מסרטן ב-2006, כאילו 4 שנים. ב-2006 כבר ידעתי שהיא בדרך החוצה, כי המצב שלה היה קשוח. באותה שנה טלפון מחו"ל שאחי נהרג, יחד עם אשתו. אימא שלי מאושפזת במצב קשוח בבית חולים. חודש אחרי אני חוזרת לחיפה, מלחמת לבנון השנייה. וחודשיים אחרי זה אימא שלי פסה מן העולם הזה. כמה שנים אחרי זה אבא שלי מתאבד. בין לבין שותפות זוגית עסקית.
שהייתה קטסטרופלית גם ברמה הרגשית וגם ברמה הכלכלית, זאת אומרת, מחלת האנדומטריוזיס שאף אחד לא אבחן אותי ורק הלכה והחמירה ולא יכולתי לתפקד, זאת אומרת, בתוך החיים האישיים שלי, משבר רדף משבר, טראומה רדפה טראומה, אז כאילו כל הזמן הייתי במוד הישרדותי, גם לא יכולתי לקבל החלטות שהיטיבו איתי, בואו נסתכל על זה ברמה הכי פרקטית, רק ב6 שנים האחרונות, לא שהן לא היו טראומות, אבל כאילו אני... רק עכשיו אני אומר, טוב, עכשיו אפשר להתחיל לפתוח את כל התיבת, אני קוראת לזה תיבת פנדורה, אלא כאילו, את יודעת, אז זה לא מנותק, יש פה עוד דברים שהתחוללו פה בחיים שהייתה להם השפעה מאוד מאוד גדולה על מה שקרה, אז זה לא נגיד, אוקיי, זה היה בעבר, ועכשיו אפשר להתחיל, לא, זה היה חי ובועט ופעיל בתוך החיים פה. ברור. אני מנסה עכשיו איך אני מנסחת את זה. כשאין, כאילו בא לי, יש תודעת שפע ויש כסף. דרך אגב, את יכולה להיות בתודעת שפע ושלא יהיה לך כסף גם את זה. ולא יהיה לך כסף. יש דרך אגב, כן, כאילו זה החוויה הזאת של להסתפק, לא רק להסתפק במה שיש לי, להיות מאושרת ממה שיש לי ולברך על מה שיש לי, ואז, וגם אני אגיד, ואז הכסף מגיע. יש בחור, לא בחור, יש לי קארול שמתקשרת קריון, ויום אחד שמעתי תקשור שלו שמבחינתי מאז זה הפך אצלי לתודעת שפע. הוא הביא את סיפור המן. לא המן הרשע, אלא המן במדבר. צומח מה... לא צומח אלינו ישר לפה מהשמיים. ואז הוא אמר, מה זה שפע? המקום הזה שיודע שגם מחר אתה תקבל בדיוק מה שאתה צריך. לא אוסף יותר מדי, גם לא אוסף פחות מדי, אבל כאילו זה בכלל הידיעה שמחר יהיה לך בדיוק את מה שאתה צריך. ולכן, כאילו זה בכלל לא קשור לכסף. אז זה בואי קשור שנייה, לכסף, אבל זה לא קשור אז לכסף. בואי נתעכב על זה, כי אם גדלתי בבית שהיה בו גם תיק גדולה ותיק קטנה, זאת אומרת גם בית מתעלל רגשית ונפשית וגם בית שלא נותן מענה לצרכים, אז החוויה הראשונית היא, מי יודע מה היה לפני כן, כאילו בדורות שלהם, אבל החוויה הראשונית היא זה שאני לא מקבלת את מה שאני צריכה באמת. נכון. ואז אני לא יכולה לסמוך, כאילו החוויה, אני הלכתי באיזשהו שלב לחפש אלוהים, כי אמרתי, אני מרגישה יתומה, הרגשתי יתומה גם כשההורים שלי היו בחיים, ושאין לי על מי לסמוך חוץ מאשר על עצמי, ורק הפעולות שאני אעשה יביאו לי את מה שזה חוויה נוראית, ולאט לאט, היום כאילו אני שמה לב שאני אומרת, אוקיי, כאילו, את תמיד שמה לב שהדברים מסתדרים ברגע האחרון, איכשהו הם תמיד יסתדרו, אבל את עדיין לא מאמינה שהם מסתדרים, ויש שם את הלחץ ואת החרדה, ולאט לאט אני לומדת ללמד את הגוף שלי שתמיד הדברים מסתדרים, איכשהו, גם אם את עדיין לא מאמינה בזה. אז אני עצרתי אותך על זה, כי זה לדעתי נקודה מאוד מאוד חשובה. האם, מה אנשים צריכים לעשות כדי באמת להביא את עצמם למקום שהם יודעים, שוב, לא כמו שאמרת, לא לאגור יותר מדי, לא להיות עם פחות מדי, אבל אם ידיעה, יש לי חברה כזאת שאומרת שפע יש ושפע. אני יודעת שאם אני צריכה תפוח, תמיד התפוח נמצא שם. ואני, אין לי את החוויה הזאת. היום לאט לאט אני מפתחת אותה, אבל היא לא הייתה קיימת שם בבסיס. כן, אבל את יודעת, דווקא קונסטלציה, אחד הדברים שהיא תלמד אותך, או מנחים מסוימים בקונסטלציה, זה המשפחתית, זה לשחרר את, כאילו, ההורים שלנו, הם לא ייתנו לנו מה שהם לא את מה יכולים שלא, לתת. גם את מה שהם לא יכולים לתת, אבל גם הם לא יעשו תיקון לילדות. ואני לעולם לא אקבל את ההורה שאני צריכה. או רוצה. זאת אומרת, לעולם לא תהיה לי איזושהי חוויה מתקנת על הילדות. עכשיו אני אהיה בוטה, עכשיו תתקדמי. אבל לקבל את זה, כשאבא שלי גסס, חלק, כאילו כל פעם, הוא היה אומר לי תודה, הייתי המטפלת העיקרית, אבל זה לא מה שהייתי צריכה ממנו. עכשיו, זה לא שידעתי בדיוק מה אני צריכה ממנו, אבל כאילו, באיזשהו שלב, חלק מהטיפול שאני עברתי היה להבין, זה אבא שלי. הוא ימות בלי להשתנות,
עכשיו תשחררי. את בוחרת להיות המטפלת העיקרית בו, זו בחירה שלי. יכולתי להגיד לו, fuck you, תתמודד לבד, תמות לבד, אני לא אתאים לעולם הערכים שלי. ואז כאילו, own your choice, כאילו, קחי בעלות על הבחירה שלך. זה לא קשור לאבא שלך, והוא לעולם לא יגיד לך את התודה שאת רוצה לשמוע. וזה שחרר אצלי המון. גם חלק מהנאמנות שלי אליו, כי אני מאוד מאוד בת של אבא ונאמנה לאבא. וזה חלק, המקום הזה שמקבל בכל גיל, כאילו ראיתי גם בנות 60 ו-80, שלעולם אני לא אקבל את הילדות שהייתי צריכה. לעולם לא תקבלי ילדות של שפע, לא בגלגול הזה. ועכשיו, כאילו, קודם כל, לקבל את זה הוא נורא קשה לנו, כי כאילו, יש בנו איזה חלק ילדי שנורא רוצה שהדברים ייראו אחרת. לא יקרה, כאילו, אני בת 48 וחצי, אבא שלי נפטר כבר, אימא שלי היא אימא שלי, לא תשתנה, לא משנה מה אני אעשה, קבלי את זה. ועכשיו, כשאת מקבלת את זה, תבני לך את מה שאת רוצה. אבל המקום שמקבל, שאני לעולם לא אקבל את הילדות שהייתי צריכה, הוא בכלל לא פשוט. הוא בכלל לא פשוט. אני כן יכולה להגיד שככל שאני עוברת את התהליך, אני מבינה רוחנית למה כן הייתי צריכה את המקום הזה. יהיה רגע יותר קונקרטית. כשההורים שלי היו בני, כשאני הייתי בת שנה וחצי, ההורים שלי עזבו את ירושלים ועברו לקיבוץ. מבלי לפגוע ולהעליב אף אחד, חרא של קיבוץ. ממש. הון אנושי, בחלקו לא משהו. וההורים שלי הם נון קונפורמיסטים, לא עובד במערכת שרוצה שכולם ייראו אותו דבר. ומי שסובל במערכת כזאת זה הילדים. כי אני לא יכולה להגיד, כאילו, כמבוגר, אני לא אומר להורה, למבוגר שמולי, אני לא אוהב אותך, אבל אני יכול להתעלל בילד שלך. וכל מיני דברים כאלה, ואני סבלתי. ומבחינתי הקיבוץ היה כלא. וזה אחת הסיבות שבסוף הובילו אותי לפנימייה וכל מיני דברים כאלה. אבל דווקא ככל שאני עושה יותר עבודה שבאה ואומרת, זה מה שהיה, אני יכולה לראות לא רק שנשמתי, כאילו אני יכולה לראות שנשמתית אני בחרתי ללכת לקיבוץ, לא ההורים שלי, ההורים שלי, מבחינה נשמתית, גם האחים שלי, כאילו עשינו קונסוליום לפני שירדנו, וכולם היו מוכנים לבוא איתי. אלוהים יודע למה? זה מין. וככל שאני עושה עבודה מרפא, אני רואה את היתרונות של הקיבוץ. אני רואה את היתרונות של הבדידות. את היתרונות של לא היה לי מפלט. כאילו שזה כל פעם מפתיע אותי מחדש. כי זה כאילו אני צריכה לשבור את כל הנרטיבים שלי. זה אפילו, ואף אחד לא שובר לי אותם חוץ ממני, זה כאילו אני והמסע הרוחני שלי, זה לא שאיזה מישהו בא ואומר, רגע, אבל תראי, הקיבוץ היה לך מאוד טוב, ככה וככה וככה, לא. אני, או ההדרכה הרוחנית שלי מלמדת אותי, מראה לי, ווואלה זה נכון, אני כנראה לא הייתי שורדת דקה בעיר, על הרגישות שלי, והייתי צריכה, כן קוצני, אבל עדיין חממה כזאתי, שתעצב אותי כדי שהרגישות הזאת תתמסמס ואני אוכל לצאת החוצה ולשרוד עיר. וכל מיני דברים ותהליכים שהובילו אותי בשביל, אז יש המון טוב שם, אבל רק אחרי שהתחלתי לשחרר ולבכות על איזושהי ילדות שלעולם לא תהיה לי, יכולתי לראות למה הילדות שהייתה לי היא מה שהייתי צריכה.
אבל לא רק לראות מפה, אלא באמת לראות בכמה גופים. כן? זה לא שהתאהבתי בקיבוץ, לא. וההורים שלי יכלו לבחור קיבוץ יותר טוב, אבל שוב, אם הם היו בוחרים קיבוץ יותר טוב, לא היינו יושבות לדבר פה היום. או לא יודעות, אולי התיישב במשהו אחר. אני רוצה לעצור וכאילו להתייחס לכמה נקודות חשובות שאת אמרת. כאילו אני מוצאת המון הקבלות בין הסיפורים שלנו וגם איזשהו שוני, את דיברת על נאמנות. אני תמיד, אני קיוויתי, סליחה, אבל אני קיוויתי שאימא שלי תמות לפני אבא שלי, כי המחשבה שאני אצטרך לטפל בה היא הרעידה אותי. אני ממש סלדתי ממנה, לא סבלתי אותה, אני אומרת בצורה הכי גסה, שנאתי אותה, ממש. ומצאתי את עצמי, היא חלתה, ואני היחידה שכאן, השני האחים שלי בחו"ל, אז כל הטיפול נפל על אבא שלי, אבל אני הייתי הסייעת הראשית. וכאילו מצאתי את עצמי פתאום נאמנה לטיפול בה בימיה האחרונים, שזה לא מה שחשבתי שאני אצטרך לעשות. ואבא שלי שהיה, היה לו איזה, כמובן מתוך הטראומות שלו, אז הוא היה מעניש בשתיקה ועושה כל מיני עניינים, הצטמצמו אנשים, אחי נהרג, אמא שלי נפטרה, אחי הגדול בחול, אז נשארתי רק אני, וההתנהגות שלה הלכה והחמירה, שכל סוף שבוע אצל חזרתי כאילו כמו אישה מוכה, והחלטתי שאני לא יכולה יותר, גם האנדומטריוזה שלי מאוד מאוד החמירה, אמרתי, enough is enough, הוא עבר להיות בדיור מוגן, יש לו מערכת שהוא לא לבד, יש מי שמטפל בו, ועשיתי בחירה, ובעצם אולי לא פנימית עד הסוף, אולי הייתה שם גם היו שם גם רגשות אשמה, אבל אמרתי, התנתקתי לא כדי להתנקם בו, או חס וחלילה, כי הערכים שלי זה כן להיות שם ולעזור, אבל ידעתי שאם אני שם, אני פשוט הורגת את עצמי, וזו הייתה בחירה של הגנה עצמית. אז בעצם ב4 שנים עד מותו, עד שהוא התאבד, אני לא הייתי איתו בקשר, וזה מעניין להסתכל עכשיו על ה... הייתי, כאילו התגייסתי והייתי נאמנה למי שלא רציתי להיות נאמנה, והאדם שהייתי יותר קרובה אליו עם כל הקשיים איתו, אז בחרתי כאילו לבגוד בו בשנותיו האחרות. אז תודה שדיברת על זה, כי זה גם משהו שברור לי שעכשיו אני הולכת גם להסתכל על המקום הזה. אני לגמרי מבינה על מה שאת מדברת ומסכימה שאין מה לתקן, אבל אני חושבת שגם הרבה שנים לקח, את יודעת, כי ההורים שלי תמיד אומרים, על מה את מתלוננת? גדלתי בבית עמיד, מגיל צעיר נסעתי לחו"ל, אכלתי במסעדות הכי טובות. היה לי דרך אגב גישה תמיד לאושר בעין, הוא לא היה שלי, אבל הייתי בסביבה מאוד עמידה ועשירה, ואני לא הבנתי למה אני כועסת עליהם, כי מה שקיבלתי בחומר, לא קיבלתי במקומות אחרים, לא ברגש, לא ברוח, לא בצרכים אחרים לא נעלו, לקח הרבה שנים עד שהבנתי את זה. וגם אמרתי, תראי זה מעניין, כי בחומר כן קיבלת. ולמה דווקא בחומר את כאילו מסרבת, יש איזשהו חלק שמחשקים? אבל זה נורא ברור. ברור, ברור. אבל כל המשיכה שלי למען בערך כל השנים, זה כן לקבל את המענה לצרכים, לצרכים הרגשיים והרוחניים וזה, שלא קיבלו שם. ברור, אני רק מציגה את זה כדי שגם מי שמקשיב לנו ישים לב לניואנסים האלה, כי זה, אנחנו שואלים למה אנחנו נתקעים, ולמה אנחנו נתקעים, ולא תמיד. אבל מה שרציתי לשאול, ואני, יודעת, לא היית מתארחת כאן אם אני לא אוהבת אותך. כאילו באמת, אני מביאה לפה אנשים שאני אוהבת אותם, שאני מעריכה את העשייה שלהם, שאני אוהבת את החוכמה שלהם, שאני חושבת שחשוב שידעו עליהם ועל מה שהם עושים בעולם. ואני כאילו גם כמטפלת שואלת אותך, כי את גם כן מחוברת לעולמות של טראומה ומרחבים מיודעי טראומה. אני זוכרת שאני בחיים לא הייתי אומרת למישהי שקיבלה סרטן, זאת המתנה שלך, אלא אם כן היא הייתה נכנסת לתהליך, שכמו שאת אומרת, פתאום התחלתי לראות מה הדברים הטובים שהיו בקיבוץ הזה, למה הדבר הזה הכין אותי, למה הדבר הזה הכשיר אותי. ואם אני אגיע באיזשהו שלב להגיד, אוקיי, באתי לפה כי אני הכינו אותי למה שנועדתי לעשות, ולכן הייתי צריכה לעבור את ה-XYZ עם האנשים האלה, אבל זה משהו שאני אומרת על עצמי. אני לא אומרת את זה למישהו אחר. ורציתי לשמוע ממך, כאילו, תמיד יש לי דילמה על המקום הזה כשאני שומעת. תראי, היו מצבים שדיברתי על פגיעות מיניות, ואנשים אמרו לי, את בחרת את זה. וכשהייתה התנגדות בלהגיד, תפסיקו לעשות האשמת הקורבן, אז חטפתי, כן, זה הנשמה שלך, זה הנשמה שלך, זה הנשמה.
וזה לא הרגיש בטוח, וזה לא הרגיש מרפא, וזה לא הרגיש מכבד. כאילו כן הייתי שמחה לשמוע ממך את הפרספקטיבה שלך על המקום הזה, כי את כן עובדת עם הנשמה, ואת כן מדברת על בחירת הנשמה. יש פער נורא גדול בין היכולת לראות ראיית על, ונגיד, ולראות את הבחירה וההשפעות שלה, ללהגיד לך את זה. זה בכלל לא התפקיד שלי להגיד לך את זה. זה בכלל לא, דרך אגב, גם זה לא התפקיד שלי לבוא ולהגיד לך מה טוב יצא מזה. התפקיד שלי כמטפלת הוא לעזור לך להתמודד עם מה שתביאי. כל השאר, הידע הזה הוא לא רלוונטי. ואני כן אגיד שכשכתבתי את לצאת ממעגל הקרמה, זה ממש היה השיח שלי עם העורכת, איך אומרים את זה בלי ליצור האשמת קורבן. כי קודם כל, הראייה שלי היא, כאילו, אני אתן דוגמה, שוב, לא על טראומה מינית, אבל, וגם אני מקווה שזה יילקח בהיבט הטוב. בזמנו בישראל, אני לא יודעת מה קורה עם זה היום, אבל בזמנו בישראל היה אור ירוק, משטרה של מתנדבים, נכון. תעזבו. מי שהקים ותרם את זה, אור הירוק, זה מישהו שהבן שלו נהרג בתאונת דרכים. אז אני יכולה להסתכל נשמתית ולראות, תראה, כאילו, וואו, תראה את הבחירה, כאילו, הבן שלך זה, ואז יכולת ליצור, וגם היה לך מספיק כסף, ויכולת ליצור דבר כזה שמאוד עזר להוריד תאונות דרכים בזמנו. בואי, זה לא מכסה על שום כאב, הוא עדיין היה מעדיף שהבן שלו יהיה שם ולא ליצור את אור ירוק, כאילו. אז הפער הזה הוא נורא גדול. מי אני שאני אגיד את הפער הזה? כאילו, אני יכולה לראות אותו. אני גם כן אגיד שאני מלמדת אותו, אבל מפה ועד לבוא ולהגיד, זה הבחירה הנשמתית של, כאילו, את לא שם, בואי, רובנו לא שם, גם אני לא שם על דברים רעים. זה כמו להבדיל, לא, את יודעת מה, אפילו לא להבדיל אלפי הבדלות. התחתנתי עם איש צבא. אז כשאת מתחתנת עם איש צבא, את יודעת איך זה, אבל כשאת הופכת לאימא, את לא יודעת איך זה, כאילו, כי את לא באמת חתמת על להיות חד-הורית, אבל את הופכת להיות חד-הורית. אז זה נכון שהנשמה שלי בחרה בו, אבל בוא, אני לא הרגשתי שבחרתי חד-הוריות. כאילו, אם הייתי רוצה חד-הוריות, הייתי הולכת למסלול של חד-הורית. אז להגיד לי, אין דבר יותר מעצבן מלהגיד לי, אבל את בחרת עם איש צבא, נכון, אבל לא היה לי שמץ של מושג, מה יקרה כשיהיו לי ילד אחד או שלושה ילדים, או כאילו, שלא נדבר, אז אצלי עוד הילדים הם ילדים קלים, אבל אם יש לך ילד עם איזה שהם לקויות, אז הבחירה הזאת היא איזשהו מקום של דווקא בעיניי להוריד אחריות, כשמישהו אחר אומר לך את זה. וזה לא התפקיד שלי כמטפלת בכלל לגרום לך להבין שאת בחרת בזה. זה לא מעניין. מה שמעניין זה שיפסיק לכאוב לך. ואם את תבואי אליי יום אחד ותגידי, את יודעת, יעל, אני פתאום הבנתי שאני בחרתי בזה, כי דרך זה יכולתי לעשות 1, 2, 3, 4, 5, או יכלו לקרוא 1, 2, 3, 4, 5, אני אלך איתך שם, ואולי אני אעזור לך להרחיב את זה. לא התפקיד שלי להגיד, את בחרת את זה. זה כמו גם לא התפקיד שלי להגיד, את בחרת את ההורים שלך, אז כאילו, זה גם סוג שאפשר להסתכל על זה כאשמת קורבן, כאילו, עכשיו, נכון, אני כנשמה בחרתי את ההורים שלי, בואנה, לקח לי איזה 30 שנה להבין למה. אני עדיין פורמת את זה, דרך אגב. זה לא אומר שאני לא כועסת על זה לפעמים, זה לא אומר שאני לפעמים מסתכלת על הנשמה שלי, אומרת לה, כאילו, מפגרת, לא יכול לבחור אחרת, כאילו, אנחנו אנשים מגוונים, רבדים. כאילו, להגיד לך, את בחרת, זה לצבוע הכל בצבע נורא מסוים.
וגם עוד דבר, כשהנשמה בוחרת, היא בהרבה מובנים, אין לה מושג איך זה ייחווה פיזית. והיא יכולה להגיד, כן, אני אבחר, סתם אני אגיד, שוב, אני לא רוצה ללכת לדברים האלה, אני אבחר לעבור איזושהי תאונת דרכים שתייצר שיתוק רגעי, אוקיי? של כמה חודשים, ואז אני אצליח להתגבר על זה. ואז היא מגיעה לגוף. והגוף, נגיד הבחירה היא שבגיל 25 היא תעבור איזשהו שיתוק רגעי, תעבור שיקוי, שיקום וזה. והגוף ב-25 שנה עובר כל מיני דברים, ויש העברה בין דורית שהיא כן לא לקחה בחשבון, ויש מערכת עצבים שהיא כן לא לקחה בחשבון, והיא מגיעה לגיל 25 ועוברת את התאונת דרכים, אבל לא מצליחה להשתקם. זה הכל צפוי והרשות נתונה. יש לנו כל כך הרבה משתנים שהנשמה, שהיא רואה המון ורואה הכל, לא בהכרח מצליחה לקחת בחשבון. אז זה מעניין, כי כשאני מקשיבה לך, עלה איזשהו סיפור, אני לא זוכרת עכשיו את השם שלה, אני אמצא אותו ומקסימום אני אשים את זה גם כקישור, אבל עם מישהי שגם כן מתעסקת עם הנושא של כסף, אישה מבוגרת אמריקאית, והיא עברה גילוי עריות מאוד ככה במשפחה, ובאיזשהו שלב בתוך המסע, והיה לה תמיד בעיות עם כסף, תמיד, כאילו הייתה בקושי על ה... והייתה חד-הורית וכולי, ובאיזשהו שלב בתוך התהליך היא הבינה שבעצם בתוך הסיטואציה שלה כקורבן של אלימות מינית, היא איבדה את החיבור לכוח ולעוצמה שלה. והמסע שלה להתחבר מחדש לכוח ולעוצמה שלה, הוא בסופו של דבר שם אותה בסנטר שלה, וגם הדברים התחילו להסתדר גם מבחינה כלכלית, ואז היא כמובן התחילה גם ללמד אנשים את המסע הזה. ואני זוכרת שבהתחלה כשהקשבתי, עכשיו זה בא ממנה. היא אמרה, אני עברתי גילוי עריות, אני במקום הזה הרגשתי שאני חסרת כוח וחסרת אונים וחסרת ישע ולא הייתי מחוברת לעוצמה שלי. אבל כגודל הכאב שפגשתי, גיליתי את העוצמה שלי ומאז משהו שם השתנה. עכשיו, לשמוע כזה דבר מבחינתי, זה דעת, היא אמרה את זה על עצמה, אז מבחינתי... אז למה, אבל הזכרתי אותה כי זה היה בקשר למשהו שאת אמרת, רגע, אני... שהיא אמרה עליה ולא לאחרים. שנשמע כמו, גם בסיפור הזה בעצם היא הביאה מהות. היא הייתה צריכה לגלות את העוצמה שלה, אז היא נפגשה עם המקום שכאילו גזל ממנה את העוצמה שלה. וכשאת דיברת ואמרת, אוקיי, תאונת דרכים וזה, כאילו עוד פעם, מקום של השיתוק אל מול השיקום, משהו ברמת המהות, שאולי הנשמה לא יודעת איך זה בא לידי ביטוי, איך זה יבוא לידי ביטוי בפיזיקה של זה או בחומר של זה, אבל בוחרת איזשהו שיעור ברמת המהות שלה, לעשות איזושהי נכון. טרנספורמציה מהמקום הזה למקום הזה. וזה משהו שיותר נעים לי וקל לי לקבל, מאשר שמישהו אומר, בחרת שאבא שלך יאנוס אותך, את יודעת, זה כאילו ה... אבל אז, זה מיישב לי משהו יותר, את יודעת, שאני יכולה יותר לחיות איתו בשלום. אני, לא יודעת לגבי אחרים, אבל כן. כן, כי זה לא מקדם אף אחד להגיד לך שבחרת את זה. זה לא... נהפוך הוא, זה רק מכווץ אותך יותר, זה לא מעצים. עד הרגע שאת תבואי ותגידי, וואי, זה מה שהוביל אותי. אבל בא לי להגיד לך משהו אחר, דווקא מהמקום שזה, כסף ומיניות הולך המון ביחד. המון. מכל מיני סיבות, כאילו, אני זוכרת במעורפל סשן של קונסטלציה שעשיתי, שזה היה קונסטלציה משפחתית, שההורים שלה עברו לקיבוץ, אחר לא הקיבוץ שלי, אבל היה שם איזשהו, אני לא לגמרי זוכרת, אבל היה שם איזשהו חיבור בין גבריות רעילה לכסף, זאת אומרת, ולמיניות, ואז כל זה הפך אותה לא-מינית, או לא מחוברת, אבל היה שם את ה... יש משהו בלעבור לקיבוץ, זה שאת מוותרת על הכסף שלך, בעצם. עכשיו, הם עברו לקיבוץ, בשם ויתור על משהו אחר, אבל אז הם גם ויתרו על הכסף, ואז את גדלה למערכת שמוותרת על הכסף בגלל איזושהי, שוב, אני לא לגמרי זוכרת, אבל היה שם משהו שקשור במיניות גם. אז הרבה פעמים, בכלל, כאילו, התחלנו את הזה,
אצלי, כסף זה לא כסף. כסף זה חתיכת נייר שעליה אנחנו משליכים או משפחתולוגיה, או באמת שיעורים נשמתיים, אבל או סיפורים של מיניות, או סיפורים של ערך עצמי. זאת אומרת, זה בכלל כשאנחנו, אין עלי שטר של כסף עכשיו, אבל אם הייתי שמה לך, את לא רואה עכשיו 100 צהוב, אלא את רואה המון המון סיפורים אחרים, שחלקם הם העברה בין-דורית, שאיתם התחלנו, של התאבדויות ופשיטות רגל ונאמנויות, וחלקם הם גם יכול להיות שכשאת חווה איזושהי התעללות מינית בגלגול הזה, זה מצליף לך סיפור של שפחה, שהיית שהתעללו בך מינית, זה מציף לך סיפור של זנות שהייתה אולי, או לא חייבת להיות זנות, שמכרו אותך למישהו, היה לי פעם שהם מכרו לשפחה והיה שם עניין מיני, כאילו, ואז הכל נורא מתערבב. כי לגמרי. הרבה פעמים מה שטראומה עושה, דרך אגב, היא פותחת דלתות לגלגולים קודמים. ואז איזשהו גלגול שהטראומה ככה מתחברת אליו, בא ויושב על זה, ובא לי להגיד לך, לא משנה כמה עבודת העברה בין דורית תעשי, זה לא יפתור, כי זה יושב על הגלגול הזה בכלל, ואז את זה צריך לפרום, את הזיכרון הזה, את הדבר הזה. את יודעת, זה מעניין, אני אספר, יש סיפור שסיפרתי כמה פעמים, אז אני אספר סיפור אחר בהקשר של זנות. את יודעת, בתקופה של בית ספר לתרפיה צחוק, באמת הביקוש היה מדהים. עזבי הסיפור, כן התנהלתי נכון כלכלית, הוצאתי יותר ממה שנכנס, אבל באמת היה ביקוש, והסדנאות היו כאילו סולד אאוט, והקורסים היו מלאים, וכשהפסקתי, המשיכו עד היום, אני מקבלת בין 2 ל-3 פניות ואני אומרת יש דיגיטלי או מפנה לאנשים אחרים. אבל אני זוכרת שהיה איזושהי תקופת ביניים שעוד לא לגמרי שחררתי, והמשיכו לבקש, ויום אחד מצאתי את עצמי אומרת, לא בא לי לעשות את זה, אבל אם כבר לרדת לזנות, אז לפחות זונה צמרת ותדקי את המחיר שאת רוצה. ככה, ואני זוכרת את עצמי שנייה כזה אומרת, what the fuck, מאיפה זה יצא עכשיו? כן, כאילו, למה הלכנו לזנות? כאילו, מאיפה זה הגיע? יותר מזה, וכשהייתי נערה, הייתי נערה מאוד סקרנית לגבי מין, ומאוד חושנית ומאוד מינית, וגם הראשונה שהיה לה חבר בכיתה, ויום אחד הוא הזמין אותי ללכת איתו לסרט עם כל הבנים. הייתי במעמד מאוד גבוה חברתי, מלכת הכיתה, חזרתי למחרת, אחת מהבנות נעמדה עם כל הבנות, הם הצביעו עליי ואמרו, נילי זונה, וכשהיא תהיה גדולה היא תשב בכלא על זה, והיא זונה, היא שכבה עם הבנים ולכן היא תשב בכלא על זה. ולא היה עם מי לדבר בבית, נהיה חרם, הבנות לא דיברו איתי, הבנים עוד נשארו חברים שלי, אבל הבנות עשו עליי חרם. והנושא הזה של הזונה הפך להיות סיפור שכל מי שהכיר אותי אמר, הנה נילי הזונה, ומי שלא הכיר אותי אמר, הנה החברה הזונה של... ובאיזשהו שלב, את יודעת, עכשיו, בשנים האחרונות, מישהו אמר לי, מה היא נתנה לך הזונה הזאת? אמרתי לו, היא הייתה משרד יחסי הציבור שלי, כולם בחולון הכירו אותי, לא היה מקום שהלכתי ולא ידעו שזאת נילי, כאילו. ואז הוא סיפר על מישהי, גם עם סיפור כזה דומה, שזה מה שאמרו עליה. כמובן שזה הפך אותי בכל מיני אופנים שלא ידעתי עד שהגעתי לטיפול בגיל יותר מבוגר, והיא אמרה לי, רגע, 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 יש פה סיפור, בואי נתעכב עליו שנייה. אבל הוא אמר לי, תתחילי לבוא למשרד בשמלה אדומה, בציפורניים ואת זה, תביאי את הזונה, כאילו עכשיו הזונה בארכיטיפ שלה, היא קשורה לניהול הכספים בעסק. אם היא עובדת נכון, היא כמובן יכולה למכור את הנשמה שלה ואת הגוף שלה ולפגוע בעצמה, אבל יש לה גם את הצד הזה. ואני זוכרת שלמחרת התלבשתי בשמלה אדומה ונכנסתי למונית עם אותו נהג מונית שנסעתי איתו 5 שנים ומעולם לא אמר כלום. זאת אומרת, תמיד היה בינינו שיח, אבל כמו שנכנסתי עם השמלה האדומה, הוא סובב את הראש ואמר, וואו, כזה כל ה...
וואו, איזה אנרגיה יש לדבר הזה, זה פשוט היה מדהים. אז אפרופו כאילו לקחת את הזונה במובן הטוב שלה ולהביא אותה לעסק ולשיווק ולמכירה, זה לא סתם שהרבה פעמים אני ברעיונות האלה מופיעה עם משהו שהוא אדום, כאילו זאת האמירה. אז כן, לגמרי, הנושא של ומיניות ובושה, וכן מותר לי ואסור לי, ושמה, בטח אצל נשים, מה זה יותר מורכב? יש לו את המורכבות שלו לעומת הגברים, אז... יעל, אני אמרתי את זה בהתחלה, ואני אומרת את זה תמיד, השיחות הן אינטואיטיביות, אסוציאטיביות, ומי ידע שזה מה שייצא בתוך השיח בינינו? בא לי להגיד רגע מה, אני לא יודעת אם אנחנו לקראת סיום, אבל בעיניי הוא נורא חשוב. אחת הבעיות שיש לנשים נשואות בלהרוויח יותר כסף, זה שזה יכול לפגוע בזוגיות שלהם. ואני אגיד שאני ידעתי את זה המון זמן, אמרתי, לא, אצלי זה לא הסיפור, עד שהבנתי שאפילו אצלי זה חלק מהסיפור. והיה צריך לעבוד רגע על הביטחון בזוגיות, ואז יכול להיווצר שינוי, כאילו, ובא לי להגיד שזה אפילו לא משנה אם את שכירה או עצמאית, זה יכול להיות גם אצל מי שהיא מפרנסת עיקרית, כי עדיין אנחנו חיים בחברה פטריארכלית, ואז יכול להיות שאני אוכל להרוויח יותר ולהיות המפרנסת, אבל אם אני ארוויח הרבה הרבה יותר, אז בכלל, כאילו, כשאנחנו מתחילים להרוויח יותר איזונים מופרים, ויש הרבה, אני אומרת נשים כי זה גם מי שמגיע אליי, אני פחות מכירה גברים, אני לא אומרת שזה לא שם, אבל פשוט פחות מגיע אליי. יש הרבה פעמים שאנחנו מעדיפות בלא מודע לשמר את הזוגיות, ואז לא להרוויח כמה שאנחנו יכולות להרוויח, מאשר לשבור את התקרה שלנו, שאנחנו שמנו, ואז יכול להיות שזה יפגע בזוגיות. עכשיו, ויכול להיות שהזוגיות שלי היא מושלמת, ואנחנו בתקשורת מעולה והכול, והוא גם אומר לך, כן, בטח, תרוויחי יותר. אני יכולה להגיד שזה היה הסיפור שלי ושל בעלי, ועדיין, רק כשהייתי מוכנה לבוא ולהגיד, זה בסדר מה שהוא אומר, תמיד בעלי היה אומר, בטח תרוויחי את הנטו 20,000 שקל ואני אשב בבית ואגדל את הילדים בכיף, וכאילו זה איזה פנטזיה שמגניב, כן? אבל בסוף כשראיתי את זה וחשבתי, אמרתי, זו אמירה נורא נחמדה, אבל היא לא, שנינו לא באמת חיים ככה, לא בנויים לזה, ואיך אני יכולה, וגם למה או אני יושבת בבית או אתה יושב בבית, כאילו, מלכתחילה השיח פה הוא לא מאוזן, ורק שאחרי שעשיתי איזושהי עבודה על הביטחון שלי בזוגיות, משהו כאילו יכול. בדיוק, יכולתי לעבור את השלב הבא בפרנסה שלי. אבל זה ממש, כאילו, כי פתאום אמרתי, רגע, כאילו, אני יודעת שאת בלי זוגיות, ודיברנו, הכל היה נורא נורא, כאילו, על התהליכים האישיים שאני עוברת, שאת עוברת, דברים כאלה. ואז רגע, אני לא זוכרת מה אמרת, אבל אמרתי, רגע, גם השיח הזוגי הוא נורא משמעותי, כי הרבה פעמים נורא בא לנו, ובשם הלא מודע התרבותי, חברתי או רגשי ביני ובין בן הזוג שלי, אני עשויה לעשות המון עבודה דורית וזה, על כסף, אבל כלום לא קורה, כי יש מצב שאם אני ארוויח יותר ממנו, משהו בזוגיות ישתבש, ולזה אני לא מוכנה. זה מעניין שאת אומרת את זה, כי בדיוק היה איזה ככה, אני כל הזמן ממשיכה ללמוד את הנושא הזה של כסף, אז עכשיו אני בקורס של אומנות הכסף, והיא דיברה על המקום שהם עשו כל כך הרבה עבודה יפה בתוך הזוגיות שלהם, שזה גם הביא למצב שפעם הוא מביא הרבה יותר כסף ופעם היא מביאה, זאת אומרת, יש איזה שהם גלים ושזה בסדר שזה משתנה גם לאורך הזוגיות, כי כן, נעשה שם כל העבודת ה... כן. עבודת ההכנה לפני כן, אבל נגעת בעוד משהו, אז אני, חוץ מהזוגיות, ודיברת על יש את בטסי ובסטר, והיא מדבר, הפוקוס שלה זה רק על פצע אם,
והיא הרבה פעמים אומרת שבגלל שהאימא זה המודל, או האימא זה המקום שדרכו אמור כאילו להגיע הכסף וההצלחה והקריירה וכולי, אז אם למשל, אני במקרה של אימא שלי לא עבדה, מה זה לא עבדה? היא עבדה בבית, כן? לא, זה לא קיבל הכרה כלכלית, אבל אז היא הייתה stay home mom, אבל כאילו היא באמת לא הביאה כסף. זאת אומרת, ההכנסות שלה עומדות, תמיד עמדו על אפס מאז, היא אף פעם לא עבדה בחיים שלה. אז מה זה אומר עליי שכדי שאני אסכים, אפרופו אולי גם נאמנות, להיות יותר ממנה, אז אני אמרתי, אני כל הזמן נשארתי, הבאתי את עצמי לא אל האלף, אל האפס, אלא מתחת לאפס, למרות שתמיד עשיתי ועשיתי גם, היו תקופות שעשיתי, מבחינתי זה היה הרבה כסף, כן? אז גם אם יש לך משהו להגיד על המערכת היחסים שלנו עם אימא, בהקשר הזה של כסף, כמו סוג של גם תקרת זכוכית ולא רק בזוגיות, או מה הפרספקטיבה שלך על המקום הזה. אני לא בטוחה שהפצע האימהי, אני לא בטוחה שאני מסכימה שאימא היא האנרגיה של הכסף והקריירה. ממש לא בטוחה שאני מסכימה עם זה, זו שאלה טובה, אני צריכה לשבת על זה, כי בחוויה שלי זה לא. סתם, אני לא יודעת איפה היא במערך המשפחתי שלה, שככה היא חושבת. אני כן אגיד ש... רגע, הלכתי רגע לאיבוד, גם בכל הדברים שאמרת וזה. יש את המקום שלנו שמפחד להיות יותר מההורים שלנו. לגמרי. אני אגיד ככה, אבא שלי הוא סופר, אני תמיד אומרת, הוא סופר מתוסכל, היה, הוא נפטר. כי הוא כתב ספרים ומעולם לא פרסם אותם. ואז את מסתכלת עליי ואת רואה שלושה ספרים. ואני זוכרת שכשהוצאתי את המקום בו אלוהים נמצא, הוא נורא פרגן לי וזה היה לי נורא משמעותי. ובכלל, כל מה שקשור לכתיבת ספרים, הפרגון שלו, כי הוא היה הסופר המתוסכל, היה לי נורא נורא משמעותי. הרבה יותר משמעותי מהפרגון של אימא שלי. ואז הגיע זה. עם ידיעה נורא נורא ברורה שאותו אני מוציאה בחו"ל. עכשיו, אבא שלי אמריקאי, ואבא שלי לא הצליח להוציא את הספרים שלו בחו"ל. ואני רוצה להגיד לך שאני עשיתי המון המון עבודה כדי להיות מסוגלת להוציא את זה, וגם ברור לי שזה יוצא כי הוא נפטר. אני לא בטוחה, תראי, את יודעת, זה דלתות מסתובבות, אנחנו לא יודעים. אבל אני לא בטוחה שהייתי מצליחה להפוך להיות סופרת בינלאומית אם הוא היה בחיים. עד היום קשה לי, הוא סיים את הספר האחרון שהוא כתב שנה לפני שהוא נפטר, עכשיו זה הכל היה בזמן מחלת הסרטן, אז הוא רק סיים אותו. עד היום יש לי איזשהו חלום פנימי שיום אחד שיהיה לי מספיק כסף וזמן בזה, אני אוציא את הספר שלו, אפילו רק באמזון, רק כזה. יש משהו בבת הנאמנה שלי עדיין רוצה לתת לו את המקום. אני כן אגיד שכשנסעתי ליריד הספרים בלונדון למצוא הוצאה לאור, אמרתי, אבא, אתה לא הצלחת, אני כן, אתה כבר מת, יאללה, בבקשה, משם, בבקשה, תפתח לי דלתות. וחזרתי עם חוזה עם הוצאה לאור בינלאומית, שזה נדיר. אני כן אגיד שכמו שאת, לא היה לי ספק, כאילו באתי עם רוח קרב בוודאות שמה שיש לי להציע לעולם הוא משמעותי, וכאילו גם ככה התנהלתי, אני לא תמיד ככה ביום יום שלי, אבל בלונדון זה היה ככה. הפצע של אימא שלי, או השיח עם אימא שלי על כסף, יש שם כסף, אצל זה כסף הוא מושחת, ואולי גם אצל זה לא גדל על... הבזבזן ואני, אצלנו זה היה אבא שלי, ואני באמת, דרך אגב, יותר דומה לאבא שלי, אז השיח שלי מול אימא שלי בכסף הוא יותר באמת בהעברה בין-דורית, במשפחה המיליונרית ששתינו באנו ממנה, גם היא באה אפילו יותר קרובה אליהם שם במה שעבד. בגלל שאני באה מקיבוץ כל הזמן עבדו, אבל את יודעת, בא לי גם להגיד לך, את דיברת על אימא שלך שהיא כאילו לא עבדה, הייתה עקרת בית, ואורניה ינאי, שכתבה לכל אדם יש שביל, שזה ספר מדהים ובעיניי הוא מכונן, הייתה אומרת לך, אבל היה שם עיסוק כלשהו.
מה היה שם? מה נגיד, היא הייתה מארחת מעולה, אז בסדר. ובעיניי יותר מעניין בכלל זה למה היא הייתה עקרת, כאילו מה היה מערכת היחסים הזוגית שבגינה את חושבת שהיא לא הרוויחה כלום. כי כשאני מסתכלת על סבא וסבתא שלי מהמושב, אז כן, סבתא שלי הייתה עקרת בית, אבל אין שם את התפיסה של היא לא הרוויחה כלום. לא, אני לא, לא אמרתי שלא הרוויחה כלום. זה מצחיק, היא בגיל 14 קראה ספר שנכתב על איזה שני ילדים שנחטפו ממצרים לאפריקה, והחלום שלה היה לטייל בכל העולם. היא התחתנה עם איש צוות אוויר, והיא טיילה בכל העולם, וכאילו, אני חושבת שאימא שלי חיה, אני לא בטוחה באיכות חיים, אבל היא חיה יחסית ברמת חיים מאוד מאוד גבוהה. עדיין היא כל הזמן קנאה דווקא באלה שאין לה נזל, הייתה לה חברה שכל החיים שלה חיו בצמצום, כשהיא כבר הייתה עם בלון חמצן ועם מקל והיא נסעה לאיזה מקום שאימא שלי כן הייתה בו, אז היא קנאה בה, כאילו זה הייתה, את יודעת, אבל אימא שלי נתקעה בגיל 14 במלחמה, זאת אומרת, אמנם בולגריה, וזה לא היה כמו מקומות אחרים באירופה, ועדיין מלחמה. נותקה מההורים שלה, נשלחה על רכבת לישראל שהיא לא רצתה בכלל לעלות לישראל. זאת אומרת, יש שם משהו אני טוענת ששני ההורים שלי היו, עזבי את כל הטראומות ופוסט-טראומה המורכבת שלדעתי הייתה לשניהם, הם היו אנשים בדיכאון ברמת תפקוד גבוהה. אני חושבת שהם אף פעם לא באמת, אפילו זוכרת היום אחד שאמרתי לאבא שלי, כי אני הייתי משוכנעת שזה המקצוע שהוא בחר, והוא אמר לי, לא, אני רציתי להיות רופא. והוא נורא חלם שסבתא שלי, שהייתה באמריקה, תביא אותו לאמריקה ושהוא ילך לאוניברסיטה. זה מעניין מה שאת אומרת, כי אני שנים חלמתי שהיה לי מספיק כסף, שלא משנה באיזה גיל אבא שלי, אני אשלח אותו ללמוד בארצות הברית. אבל הוא שלח את כולנו ללמוד בארצות הברית, כי זה מה שהוא לא קיבל ממנה. וגם זו פעם שנייה שאת מספרת לי סיפור על מישהי, על מישהו במשפחה שלא חי את מה שהוא רצה לעשות. וזה לא נחשב טראומה, אבל זה לגמרי הדחקה, ואז... כל הרביעייה, זאת אומרת שני האחים שלי וההורים שלי, אף אחד לא באמת, ואני היחידה שאמרתי, אני יוצאת למסע של ללכת אחרי התשוקות שלי ואחרי הלב שלי, זה לא זכה לתמיכה, זה זכה לגינוי. כן. וגם זה, אני לא יודעת לגמרי לדייק על איך, אבל גם זה קשור ליכולת להרוויח כסף. גם יש אצלכם איזשהו סיפור של את לא, כשאת לא הולכת עם הלב שלך, את מרוויחה כסף. גם סיפרת על זאת שהייתה מנהלת חשבונות שרצתה להיות רופאה, הסבתא שלך, אני חושבת. גם סבתא. אבל אז את עושה כסף, את לא, כאילו יש אצלכם איזשהו תמה משפחתית שאומרת כשאת לא הולכת עם הלב, את מרוויחה כסף. ואז מה זה אומר שאני כן הולכת? לגמרי. בגלל זה אני מדברת על כל הזמן על החתיכה החסרה, כשאני אומרת רוח, רווחה ורווח, אני מחפשת איפה יש נתקים. כי יש אנשים שמחוברים לרוח אבל לא חיים ברווחה וברווח, או הם מחוברים לרווח אבל ולרווחה אולי, אבל הם לא מחוברים לרוח. אני כל הזמן כן. מחפשת את החתיכה החסרה בתוך הסיפור. אבל בעיניי זה כמה, זה, יש פה משהו, ויש פה משהו, ויש פה משהו, וגם, את יודעת, תמיד אומרים, אני רוצה לדעת מה המקור. באמת, אין דבר כזה. אין דבר כזה, וגם יכול להיות שעשיתי את העבודה על הסבא ההוא בגרמניה, ובאמת יש שפע, והחיים הם ספירלה, ואז אני מגיעה לאיזשהו מרחב, ועכשיו המרחב הזה בא ואומר, עכשיו צריכה מישהו אחר, כאילו, עכשיו שוב צריכה לעשות את העבודה. ואז יכול להיות שזה יהיה באמת הסבתא, אימא של אבא שלי, כאילו מה יש שם, או הסבתא השנייה מגרמניה, כאילו כל הזמן, אין מקור, ולפעמים נעשה, וזה יהיה נשמתי בכלל, זה בכלל לא רלוונטי מהשושלת שלך, אלא את בחרת שיעור קשה לו, של כסף, כי ככה וככה וככה. אוקיי, אז כל פעם יש איזה, כאילו בעיניי אין מקור, בא לי להגיד לך שגם העבודה לא נגמרת, אבל זה נורא מדכא. לא, אני כל הזמן אומרת, תפסיקו כבר לחשוב שהעבודה הזאת נגמרת, היא נמשכת כל עוד נשימה. לא. אז אני אומרת משהו כמוך, אני אומרת, אנחנו נמות תוך כדי עבודה, אבל צריך בדיוק, לגוון, פעם לעבוד, כן, כזה. נכון. אבל לגוון, פעם נעבוד על כסף, פעם נעבוד על הורות, פעם נעבוד על ההורים שלנו, פעם נעבוד על קריירה, זאת אומרת, צריך מגוון, כל הזמן לעבוד רק על כסף, דרך אגב, גם משמר אותנו באין כסף.
לא, העבודה היא, אני, כמו שאת אומרת, זה לא הכסף, אבל הכסף תמיד חושף עוד איזשהו משהו, שזה הסיפור שאני הולכת כאילו לעבוד עליו. כאן, כאן, כאן. מסתכלת על המקום הזה. וכן, אני חושבת שני דברים שהיו מאוד משמעותיים שהשתנו בין המסע שחשבתי, מה זה חשבתי? ברור לי שגם כל התחנות שעברתי לפני כן הם היו חלק מהדרך, גם בלראות מה לא עובד וכולי, אבל הנושא הזה של הפחתת הבושה על בסיס יומיומי, והנושא הזה של כל הזמן לעבוד עם המערכת העצבית שלי ולהיות בחלון החוסן שלי באינטראקציות, שכסף באיזשהו אופן מעורבב בהם, יותר מזה, ההבנה שכסף עובר בין אנשים, בסופו של דבר הפוקוס שלי זה גם על מערכות יחסים. איזה מערכת יחסים? אמון, תקשורת, קשר, הסכמה, כאילו, את יודעת, אני גם בזמן האחרון אני מאוד מאוד עסוקה באיך לנהל עסק שהוא מיודע טראומה בכל הרבדים שלו, שהמכירה מיודע טראומה, שהשיווק מיודע טראומה, שהמקום הזה של השיח הוא אחר. אני מדברת עם האנשים שבאים אליי על כסף בדרך שלא הייתי מעיזה לדבר על זה קודם. כשמישהי באה אליי ואומרת, אני מדממת 500,000 שקל, והיא פסע מפשיעת רגל, אני לא אבוא ואגיד לה עכשיו בואי לשירות פרימיום ב100,000 שקל לשנה. לא אעשה לה את מה, כאילו יש משהו אחר שאומר, אוקיי, את צריכה עזרה? ברור שאת צריכה עזרה. העזרה היא לא רק פיננסית, כי מי שמגיע ל500,000 שקל חוב ולא תעשה עם זה עבודה, זה לא יוצאים משם, את יודעת, בקסם. אני תמיד... אני ישר הייתי שואלת אותה אם יש לה אנד או משהו אחר. טוב, אני לא אחשוף פרטים, אבל סתם, כן. לא, גם אל תחשפי, סתם, רק אני אגיד לך, כי המונח אני מדממת כסף כבר לוקח אותי לא לכסף, אלא המטאפורה שהיא השתמשה בה מראה להשתמש. לי, זה השיר, זה שאת השתמשת, לא משנה, לא משנה, אבל כאילו... אנשים מדברים כל מיני דברים איתנו, לגמרי. ומציגים, זה כמו, הייתה לי פעם מישהי שבאה אמרה לי, כמו שהוא נכנס, ככה הוא יוצא. בסדר? אז עשינו סשן על כסף, שכמו שהוא נכנס, ככה הוא יוצא, ובום, אנחנו בסבתא שלה באוסטריה, שגם נאלצה להגיע לארץ, ובכלל לא רוצה להגיע לארץ, וכאילו, ואז אני פוגשת אותה באמת 3 שבועות אחרי הסשן קונסטלציה, ואני אומרת, מה קורה? באמת, הוא נשאר. הכסף נשאר. כי מה הסבתא עשתה? היא יצאה מאוסטריה לישראל, אבל כל הזמן רוצה לצאת. אז כסף כמו שהוא נשאר, כמו שהוא מגיע, ככה הוא יוצא, ואז כשעשינו עבודה על זה, פתאום יכולנו להישאר. מדהים. אז אני מאוד משתמשת במילים שאנשים מביאים לתאר את המערכת היחסים שלהם עם כסף, כדי אפילו להתחיל להבין על מה זה יושב. תראי, אני, קודם כל דמים זה כסף, בשפה העברית דמים זה כסף. כן, נכון. ובתוך הדם זורם החמצן, בעסק החמצן. כאילו, יש הרבה הקבלה, אני עשיתי ככה, אני עובדת, אני באיזשהו שלב שהפסקתי להרגיש קורבן של אנדומטריוזיס, כאילו של דפק לי את החיים, אז אמרתי, טוב, מה באת לנו? בוא נסתכל על הסיפור שלך, איך המחלה הזאת עובדת בגוף, מה היא עושה, איך היא מתנהלת, איך היא מתפקדת, ושם, כאילו, את יודעת, משהו, מה, זה סימר את שערי בכמה יוצאת מגדרה, איפה כל החיים שלי לא הייתי במקום שלי ויצאתי מגדרי וכלואה, כאילו, כי הרי הדימום נכנס לתוך הגוף, כן. אין לו לאן לצאת. אז אני חושבת שיש הרבה, שוב, הייתי צריכה להבשיל למקום הזה, אבל להסכים לגמרי. להסתכל על זה. ובתוך המקום הזה פתאום הייתה רמיסיה. 3 שנים שלא היו בכלל התקפים. וכשזה חזר, זה חזר בצורה הרבה יותר קלה. כאילו לא... אני חושבת שמה שנשאר מזה זה יותר הטראומה הרגשית מהמחלה הזאת. כי זה היו כאבים שכמובן או שרציתי למות או שרציתי להרוג מישהו, זה היה פחות או יותר כן. הסקאלה שנעתי עליה בימים האלה. אבל כן, אני קודם כל, אני מאוד אוהבת שאת אמרת את זה, אני מסתכלת על השפה ועל המטאפורות ואיך אנשים מתארים את הדברים האלה. ולמדתי ממך היום כל כך, כאילו קודם כל אני הולכת לצפות ברעיון הזה ולהביא שיעורי בית למרחבים שאני עובדת בהם ועושה עבודה. וכן, אני בטוחה שיש לנו קודם כל, כמו שאמרת, סדרה שלמה, סביר להניח יהיה בינינו עוד איזשהו שיח באהבה גדולה. אבל ככה לקראת סיום, אם הייתי שואלת אותך,
את יכולה לעשות את זה ביותר ממשפט אחד כמובן, אבל משהו של, מה המסר של, כאילו דיברת על זה ש, הרי בסופו של דבר התפתחה שיטה וגם כתבת את הספרים וכולי, אבל כשאת באה לעולם ואומרת, יש לי פה שליחות, יש לי פה תפקיד, יש לי פה משהו שבאתי לעזור לאנשים לרפא, לשנות, לטייב, כאילו להפסיק את הכאב ולייצר יותר עונג בחיים שלהם, מה המסר שלך, כאילו מאיפה את מגיעה, כאילו, אני חושבת שהמסר שלי הוא, או החוויה שלי, לא יודעת להגיד אם זה, תראי, אני אגיד ככה, קודם כל מכל קושי אפשר לצמוח, זה גם מה שאני לימדתי את הילדים שלי, שבכל דבר רע יש טוב, עכשיו בואו נתחיל לחפש את הטוב. אז זה, ואז גם הקשיים שלי, אני במקום ללכת לא שאני לא הולכת לאוי קשה לי ונורא לי, אבל כאילו, מה אני לומדת, מה אני מפיקה, מה, כאילו, אני בן אדם שבמהות שלו, בן אדם שצומח ומתפתח. לא סתם הפסיכולוגית ההיא בגיל 14 נגעה בי, כי היא נגעה במהות של גדילה וצמיחה והתפתחות. אז מכל דבר אפשר לגדול ולצמוח. יש דברים שהם לוקחים זמן. פעם באמת חשבתי ששלושה מפגשים וזהו. אני רואה על עצמי שיש דברים שלא פתרתי עדיין בחיים שלי ושאני מתמודדת איתם. לא כל דבר אנחנו אמורים לפתור, בשביל זה יש עוד גלגולים. לא חייבים להתייאש, כי כל דבר שאנחנו עושים מולו עבודה, משהו מתרחב שם. אבל באמת לא כל דבר אפשר לפתור, ובאמת בעיניי כן אפשר לצאת ממעגל הקארמה. זאת אומרת, אם אנחנו באיזשהו מעגל ותסבוכת, אפשר לצאת ממנה. זה לגמרי, ראיתי את זה עליי בחיים שלי. אני אגיד, לא על כל דבר, לא ב-100%. לפעמים אנחנו גם לא עם המטפל הנכון, לפעמים אנחנו גם לא שואלים את השאלות הנכונות, כי אנחנו כל כך רגילים לאיזה מנעד מסוים של שאלות. כן, בא לי רגע נורא לפרגן לקונסטלציה, גם משפחתית וגם קרמטית, ולהגיד אגיד שני דברים. אחד, קונסטלציה זה בדרך כלל סשן חד פעמי של שעתיים, לא תהליך, וגם הרבה פעמים הוא מאפשר לראות את הדברים באמת מפרספקטיבה יותר גבוהה ולהבין מה לא שאלתי עד עכשיו. כי יש לנו נטייה, גם לי, להיתקע עם אותן שאלות ואותה הסתכלות כל הזמן, ואז נגיד אם את רגילה נורא לעבוד על אבא שלך, סביר להניח שהקונסטלציה תביא דווקא את אימא שלך. רגע, על זה אף פעם לא עבדתי, כאילו כזה, ואז פתאום נכנס מרחב חדש למערכת, ואת גדלה ומתפתחת. אז לא תמיד החיים הם פתרון של זהו, מעכשיו אני מרוויחה, אבל החיים הם תמיד תהליכים וגדילה והתפתחות, ואנחנו צריכים ללמוד להסתכל על זה, ולא על מה אנחנו מפסידים ומה לא קורה. אז כאילו, זה המסר שלי. תודה, תודה על זה. אני חושבת שמה שעשה שיפט גם בהתייחסות שלי לאנדומטריוזיס זה שמישהי אמרה לי, וזה מתכתב עם מה שאת אמרת עכשיו, תעשי הכל כדי להבריא ותעשי הכל גם אם לא תבריא מזה אף פעם. והמקום הזה שזה מאפשר לי לשחרר, וזה נכון עכשיו לכל תחום בחיים שלי. אני עושה את ההשתדלות שלי, ועוד יותר משהו שאהבתי, ואני לוקחת את זה ברמת היצירתיות וההומור שלי, זה אמרתי, אוקיי, אני מחזיקה לי עכשיו פנקס ולהגיד, את זה אני מעבירה לגלגול הבא, אני לא רוצה, כאילו, את זה נפתור בגלגול הבא, כנראה שבגלגול הזה זה לא ייפתר, ולחיות עם זה בשלום. את יודעת, יש אחד הדברים שאימצתי גם בעבודה סביב טראומה, זה לצאת מסשן ולהרגיש I feel complete with incompletion. כאילו, נכון. יש עוד מה לעשות, כאילו, לא צריך כל הזמן, זה חייב להיות שלם ומושלם וגמור וסגור, לא, צריך לחיות בשלום גם כשיש עוד דברים שהם בתוך איזושהי התהוות או עיבוד. דרך אגב, מושלם בעיניי זו תפיסה נורא כובלת שלא, שיש מצב שהיא של טראומה בעצמה. לגמרי, לגמרי, הפרפקציוניזם, זה חייב להיות מושלם, מה שזה לא. לגמרי. יעל, אקרא קודם כל הדרכים להגיע אלייך, לרכוש את הספרים שלך, לשמוע על הסדנאות שלך, על כל המוצרים הנהדרים שיש לך. אז אנחנו נשים כישורים, אז אנשים יוכלו להירשם ברשימת התפוצה ולהגיע אלייך, ואת יודעת, להעמיק גם את ההיכרות איתך וגם
מי שבאמת זקוק לעזרה שלך, אז גם להגיע לסשנים איתך. אני מבינה שאת היום עובדת גם עם חו"ל, נכון? את לא עובדת רק עם ישראל. כן, 50-50. פיפטי. וגם להגיד שאני עובדת בזום. זאת אומרת, תמיד שואלים אותי איפה אני גרה, אז אני אומרת כפר סבא וזום. בזום. קונסטלציה עובדת מעולה, וגם טיפול תהליכי עובדים מעולה, גם בזום. מעולה. אז אפשר גם לעבוד איתך מרחוק ולא צריך פיזית להיות ממוקמים באזור השרון. היה לי לעונג, לעונג צרוף. גם לי. תודה על הפרספקטיבה הגבוהה והרחבה והמעמיקה ועל ההתמסרות לצאת לשיח באמת אינטואיטיבי מבלי שידענו איזה שאלות ובאיזה מקומות נבקר ביחד. אז שוב, תודה, תודה לכל מי שצפה, תודה לכל מי שהאזין, כמובן מוזמנים גם לכתוב לנו תגובות על מה אתם לוקחים מהשיח הזה, ואנחנו בטח עוד נתראה, יקירתי, בדרך כזאת או אחרת במסע. במסך, במרחבים שאנחנו נמצאות בהם. לגמרי, לגמרי. אמן. תודה רבה לך. בשמחה.